קידושין דף פא', שלא מתענים בחג השבועות, אומר למה? לפי שזה בסך הכל יום אחד. אומר ועוד שהתורה היא מגינה ומצילה. התורה יש לה כוח גדול להגין ולהציל, קיבלנו בו את התורה, יום מתן תורה, לכן זה הסיבה שלא מתענים. על כל פנים אמר לו, המלאך למרן הבית יוסף, אמר לו תדע, עיקר הטעם של התענית אסתר זה מחמת זה. שאוכלים ושותים ושמחים וחוגגים, אומר חס ושלום, יכולים לבוא לידי עבירה, אומר לכן זה הסיבה שמתענים קודם לכן. זה לא מוזכר בכתובים ולא מוזכר בנביאים התענית הזאת. יש בגמרא במסכת מגילה דף ב', הגמרא אומרת, יום 13 זמן קהילה לכל הוא. אומר הראש שמה בשם רבנו תם, מה זה זמן קהילה לכל הוא? מכאן המקור שהיו מתענים בו, שהם התענו בו ב-13. ולכן זה הסיבה שהתענית הזאת היא יותר קלה, כמו שכתב הרמ"א, כותב שגם אדם שיש לו אפילו כאבי עיניים, או שיש לו מחוש או משהו, זה יותר קל. אותו דבר גם כלפי חתן, שהוא בשבעת ימי המשתה. בשאר התעניות כותב הריטב"א מפורש, בחידושיו לסוף מסכת תענית, הריטב"א האחרון במסכת, כותב הריטב"א שאדם שחל 17 בתמוז, חל בתוך שבעת ימי החופה. או אותו דבר גם כן חל 10 בטבת בתוך שבעת ימי חופתו, חייב להתענות. לא יבוא רגל של יחיד ויבוא איתך את התענית של ציבור. אבל כל זה דווקא בתעניות שהן לצורך. אבל בתענית אסתר, חתן זה יום טוב שלו הוא. ולכן הוא לא צריך להתענות. אפילו שזה לא צריך להתענות. כך כותב הרב הגדול רבי יצחק טייב בספרו ערך השולחן. אז בכל אופן למדנו שזה התענית הזאת היא יותר קלה. אבל גם כן אנחנו צריכים, ודאי כל איש ישראל, אסור לו שימנע את עצמו מן הציבור. כל ישראל קיבלו על עצמם לקבל ולהתענות ביום הזה. אז בין אנשים, בין גברים ובין נשים, כולם חייבים בתענית הזאת. כותב הרב קו הישר, כותב בספרו קו הישר, תדע, אומר ביום הזה, זה עת רצון גדולה מאוד. יש עת רצון, ביום תענית אסתר יש עת רצון. אומר אדם ייקח לעצמו איזה פנאי. אמנם אנחנו הספרדים נוהגים להגיד את המזמור הזה למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד. למה? לפי שרבותינו בגמרא במסכת יומא דף כ"ט, הגמרא דורשת את זה, שזה הולך על אסתר, אסתר המלכה, שהיא אמרה את המזמור הזה למנצח על איילת השחר. אנחנו נוהגים להגיד את זה גם בשחרית וגם במנחה. אחרי, לפני עלינו לשבח, אנחנו אומרים למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד. אבל הרב אומר, תדע, כל אחד ואחד ייקח לעצמו זמן פנוי, איזה זמן שהוא פנוי בו, יגיד אותו, את המזמור הזה יגיד אותו בכוונה, מזמור כ"ב בתהילים, למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד, אלי אלי למה עזבתני, רחוק מישועתי דברי שאגתי. אחרי שגומר את כל המזמור הזה, יבקש ריבונו של עולם, בזכות מרדכי ואסתר, היום הזה יש את ההערה הגדולה הזאת, ההערה כבר היא מתחילה, יש כאלה שאומרים כבר אפילו מתחילת החודש. מאיפה למדנו? יש בתלמוד ירושלמי כתוב, ככה מרן בשולחן ערוך, סוף סימן תפרש פחת, מרן בשולחן ערוך פסק, אחד שיודע בעצמו, שהוא לא ימצא מגילה ב-14, הוא נגיד נמצא, הוא מבני הפרזים שקוראים ב-14, הוא נמצא עכשיו בדרך, הוא יודע שהוא לא יקרא ב-14, אין לו מגילה ב-14, ועכשיו יש לו מגילה, אומר יכול לקרוא כבר מתחילת החודש, כך כתוב בירושלמי, אבל בתלמוד שלנו זה לא כתוב, לכן אומר מרן השולחן ערוך, יקרא בלא ברכה. מאיפה למדו את זה בירושלמי? שנאמר, החודש הזה, אשר נאפך להם מיגון לשמחה, כל החודש כולו נאפך מיגון לשמחה, זה זמן של שמחה, שנכנס אדר מרבים בשמחה, אז יש הערה גדולה בכל החודש. על אחת כמה וכמה אנחנו כבר נכנסנו לימים שכבר רבותינו קבעו לנו שאפשר לקרוא אלה בימיהם, ככה המשנה הראשונה במסכת מגילה אומרת, מגילה נקראת ב-11, ב-12, ב-13, ב-14, ב-15, לא פחות ולא יותר. למה? בימיהם היו הרבה שהם היו גרים בעיירים, בכפרים. עכשיו הכפרים היו שם עמי הארץ, לא ידעו לקרוא את המגילה. מה היו עושים? היו הולכים בימי שני וחמישי, היה להם שם גם כן בית דין, כל אחד שיש לו איזה טרוניה על חברו חלילה או משהו, הולך לבית הדין. איפה בית דין? בית דין בכפר לא נמצא. יש רק בעיירות הגדולות. אותו דבר גם כן, קריאת התורה. ואז זה גם כן היה יום היריד שלהם, אז חכמים לא יטריחו אותם, מה יעשו עכשיו, ילכו עוד הפעם, זה, אמרו חכמים, הם יקראו ביום שני, או יום שני או יום חמישי. היום ברוך השם,
היום כבר כולם, ברוך השם, כבר כולם, יש בכל מקום תלמידי חכמים שיודעים לקרוא את המגילה, אז לכן היום התקנה הזאת כמעט ולא נוהגת. אבל מעיקר ההלכה, המשנה אומרת, מגילה נקראת ב-11, ב-12, ב-13, אז מכאן היו החסידים, היו אומרים, שלמה, מה העניין הזה שכבר ב-11? היו אומרים, יום הפורים זה, כמו, זה יום מתן תורה. הרי רבותינו אמרו בגמרא, במסכת שבת דף פחת, אומרת הגמרא, זה כיום שניתנה, הדר קיבלו מאהבה, קיבלנו עלינו את התורה מאהבה. בהתחלה הקדוש ברוך הוא כפה עליהם ארכי גיגית, היה קשה לישראל. אחרי זה קיבלנו עלינו מאהבת הנס, קיבלנו עלינו כמה אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, קיבלנו עלינו את התורה. אז הוא אומר, כמו שיש במתן תורה, יש לנו שלושת ימי הגבלה, יש לך שלושת ימים שאתה מתכונן. אומר ככה אותו דבר גם כן. מתי פורים? ב-14. נתנו לנו חכמים שלושה ימים קודם לכן. 11, 12, 13, שבעצם היום זה כבר, אנחנו נמצאים באור ל-12 בחודש. אז זה הערה גדולה שיש כבר, שאפשר לקרוא את המגילה בכפרים שכבר היו קוראים. על אחת כמה וכמה בתענית אסתר, אז יש עניין גדול שאת ההערה הגדולה הזאת, שכמו שאמרנו, ככה כותב הקו הישר, שכל אחד ואחד ייקח לעצמו איזה זמן ביום, ויגיד מעומק ליבו, למנצח על הילד השחר מזמור דוד, ויבקש את כל מה שרוצה, יבקש מהשם יתברך, והקדוש ברוך הוא, זה עת רצון, עת רצון שהקדוש ברוך הוא שומע לו. זה לעניין תענית אסתר. ידליק גם נר, למה לא? כן, ידליק נר לכבוד מרדכי ואסתר, אבל לא, זה לא בתענית אסתר, זה אחר כך, זה כבר בפורים עצמו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. יש עוד דבר אחר, יש עניין שבזמן שבית המקדש היה קיים, כמו שאנחנו קראנו כבר לפני פרשת ויקאל, לפני שבועיים, יותר משבועיים, קראנו אז פרשת שקלים, שבאחד באדר משמיעין על השקלים. היו נותנים כל אחד ואחד מישראל, העשיר לא הרבה, הדל לא ימית, היו נותנים מחצית השקל לתת את תרומת השם, היו נותנים בשביל הקורבנות. אז אנחנו בעוונותינו חרב מקדש ואין לנו מקדש, אבל זכר למחצית השקל יש גם בזמן הזה. ולכן קבעו את זה, הרמ"א כותב, שקבעו לתת את הזכר מחצית השקל מתי, הוא כותב שזה היה בתענית אסתר ייתן אותו. ייתן בתענית אסתר, אשכנזים נוהגים לתת 3 חצאי שקלים. יש כאלה נוהגים לתת 3 חצאי דולר, שזה משהו קצת יותר איזה, זאת אומרת, הם פודים את זה, 3 חצאי דולר, זה מה שהם נותנים. אבל אנחנו הספרדים, זה המנהג שלנו, כך כותב רבנו הרשש, ועוד שנהגו לתת כמו השווי של 10 גרם של כסף טהור. שזה היום בערך אזור, בלי מע"מ זה 24 שקלים, עם מע"מ זה 28 שקלים. אז זה מי שיכול, זה דבר חשוב, אבל צריך לדעת מאוד להיזהר, להגיד זכר למחצית השקל, שלא יגיד אני נותן את זה למחצית השקל, אלא יגיד זכר למחצית השקל. היה עליו השלום, רבי מרדכי שרעבי, עליו השלום, הוא היה אומר שפה בירושלים עיר הקודש, כיוון שאנחנו חוגגים ב-15, אז הוא אומר, עדיף תעשה את זה בערב הפורים. ככה היה מנהגו, שבערב הפורים היו נותנים, זאת אומרת ב-14 במנחה, היו נוהגים לתת המחצית השקל. אבל כמו שאמרתי, הרמ"א כותב בתענית אסתר. אז כל אחד ואחד, מי שרוצה יעשה זה, אבל האמת היא שיש עניין גם בתענית. למה? בגמרא רבותינו, בגמרא במסכת ברכות דף ו', בגמרא אומרת, איגרא דתעניתא צדקתא. השכר של התענית זה הצדקה. ולמה? אז יש במפרשים כתוב שהטעם לדבר, שאתה, אם אתה מתענה ולא נותן צדקה, יכול להיות אולי אתה עשית את זה בשביל חיסכון. אתה אחרי הכל, אתה, יש לך, אתה ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, בערך 20-30 שקל, אני יודע מה, עכשיו חסכת מהפת, ועכשיו אתה זה, לכן אתה התענית. אבל על ידי שאתה נותן צדקה, אתה מוכיח בעצמך שאתה, מה שאתה מתענה, זה לא בשביל החיסכון ב... החיסכון גמל, אלא כל מה שאתה מתענה זה בשביל לשם שמיים, וההוכחה לכך שאתה נותן את הכסף הזה, אתה נותן אותו לצדקה. וככה רש"י בסנהדרין דף ל"ה, רש"י אומר שהיה מנהגם שבזמן התלמוד היו נוהגים לתת לקראת ערב, היו נוהגים לתת לעניים שיהיה להם אוכל לסעודה של מוצאי התענית. אז לכן יש עניין גדול לתת בתענית, לתת צדקה. והסמיכו את זה, ככה מביא, כך כותב ספר חרדים, הביא את זה גם השלה הקדוש,
אומר, אם אנחנו ניקח את המילה תענית, תענית זה אותיות תת עני. כן? תיקח את המילה תף-תף, התף הראשונה והתף האחרונה, זה אותיות תת, ובאמצע יש לך אותיות עני. לתת לעני. אז יש עניין גדול בתענית לתת כסף לעני. אז לכן, כיוון שבין כה וכה יש לך מצווה לתת, אז עד רבה, תיתן את זה, זכר למחצית השקל. וביותר מי שיכול לחזר אחרי עמלי תורה. מי שבאמת לתת הצדקה, באמת תלמידי חכמים, שאתה יודע שהם יגעים בתורה, ולמה? כי הרי מה היו עושים במחצית השקל? היו קונים בזה קורבנות. היום אין לנו קורבן. מה יש לנו היום? על ידי עסק התורה, זאת התורה, אמרו רבותינו, גמרא במסכת מנחות קוף יוד, אומרת הגמרא, זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, מי שיש לו, מי שעוסק בתורה, לא צריך, לא עולה, לא מנחה, לא חטאת, לא אשם ולא שלמים, על ידי עסק התורה. אז לכן אם אתה יכול לחפש תלמידי חכמים שהם זקוקים, על ידי זה אתה עושה שתי מצוות. מצווה ראשונה אתה עושה של מצוות צדקה, ועל אחת כמה וכמה שאתה על ידי זה ויכול לשבת ללמוד תורה. התורה שהוא עכשיו עוסק בתורה, תדע, המצווה הזאת היא יתרה מעל כל המצוות כולם. כל המצוות כולם לא שווים אפילו למילה אחת של תורה שהוא יושב ולומד. תיקח את כל המצוות שבעולם, מצווה אחת, מילה אחת של תורה, שהוא יושב ועוסק בתורה, זה כנגד הכל. אז לכן תדע שהמעלה שלה, מעלה עצומה. לכן מי שיכול לתמוך בלומדי תורה, זה המעלה שלו גדולה ביותר. אז זה זכר למחצית השקל, אחד ששכח ולא נתן אותו בתענית, או לא נתן אותו בערב פורים, יכול לתת אותו במשך כל החודש. עד חודש ניסן, זה עדיין, זה הזמן שלו, כי כל חודש אדר עדיין נותנים את השקלים בשביל, כמו שאמרנו, בשביל הקורבנות שהיו מקריבים בחודש ניסן. מחודש ניסן ואילך היו מקריבים בזה. אז אותו דבר גם כן היום, בזמן הזה, אחד ששכח, יכול גם אחרי פורים לתת זכר למחצית השקל, ונהגו על כל אחד ואחד לתת. זאת אומרת, גם על בני הבית. ועל כל בני הבית היו כאלה שאמרו בראשונים, כתוב אפילו על העובר היו נותנים, שנאמר, כל העובר על הפקודים. אל תקרא עובר, אלא העובר, שגם הוא צריך לחפר על נפשותיכם, גם הוא צריך כפרה. אז יש עניין גדול לתת את הדבר הזה. עכשיו, זה לפעמים, זה באמת, זה סכום קצת גדול, 28 שקלים על כל נפש ונפש. אז אם קשה לו כל ההוצאה הזאת, לפחות שייתן על עצמו אולי ייתן את ה-28, ועל השאר בני הבית ייתן 3.5 שקלים על כל אחד ואחד, ואחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. זה העניין הזה של תענית אסתר. בנות לא צריך. מה? גם בנים, גם בנים וגם בנות. כן, נותנים על כולם, כן, גם על הנשים וגם על הבנות. ואחר כך אנחנו מתקדמים ליום הגדול והנורא, היום הקדוש, שזה ביום, יום ליל חמישי ויום חמישי לבני הפרזים, ובירושלים עיר הקודש ובמוקפים אנחנו נוהגים לחגוג בליל 15 וביום 15. ככה רבותינו קבעו לנו שאנחנו, יש לנו יומיים. אבל האמת היא שהמקובלים כותבים, כך כותב הרב שמן ססון בספרו פתח עיניים, וכבר קדם אותו לזה הרב טור ברקת, שהיה אחד מגורי רבנו הארי, אומר, תדע שאף על פי שאלו הפרזים הם חוגגים ב-14, עיקר ההערה הגדולה שיש ביום הפורים זה ביום 15, יותר מאשר 14. למרות שרבותינו אמרו בתלמוד ירושלמי כתוב, שאחד שהוא לא יודע, לא יודע אם הוא 14, 15 או זה, יעשה מספק, יעשה ב-14. למה? כיוון שרוב העולם עושים ב-14. אבל עיקר ההערה הגדולה זה ב-15 באדר, יש ההערה מתגלית בו ביותר מאשר ב-14. אז זה יום גדול מאוד, שבשאילתות דרבחי גאון, היה אחד מהגאונים, בתקופת הגאונים, רבחי גאון. למה הוא חיבר את הספר הזה שלטות רבחי? כותב המאירי בהקדמה שלו, הוא כותב שהוא כתב את זה לבנו. אומר, הבן שלו קצת זה, לא כל כך היה בדרך הישר, הנחה אותו שידע את כל מצוות התורה. אז יש לו ספר נקרא שלטות רבחי גאון, אחד מהגאונים. וככה כותב גם כן בעל הלכות גדולות. מי זה בעל הלכות גדולות? יש מחלוקת, זה שנוי במחלוקת. יש אומרים, זה היה רב יהודאי גאון, ככה כותב מרן הבית יוסף, באבן העזר, סימן קוף נון וב. כותב מרן הבית יוסף, שרב יהודה היגאון, הוא חיבר את הבעל הלכות גדולות, והוא היה מאור עיניים, היה סומה. ולכן אומר מרן הבית יוסף, יש הרבה פעמים שהכניסו דברים
שלא עלתה על ליבו. יש שם איזה דבר שם על עניין איבום שמרן הבית יוסף כותב שאסור לסמוך על מה שהוא כתב שם, וכל מי שכותב, כל מי שזה, הוא כתב עליו דברים קשים הבית יוסף, שלא כדרכו. אז זה אלה, בעניין הזה, אבל כעיקרון רב יהודה יגאון בעל הלכות גדולות, כל דבריו דברי קבלה הם. אז שניהם כותבים, שני הגאונים האלה כותבים, אז זה רב יהודה יגאון, אמרתי, ויש אומרים שזה רבי שמעון קרא, ככה היה שמו. אז היו בתקופת הגאונים, שניהם כותבים, יום הפורים זה כיום שניתנה בו תורה לישראל. צריך, זה יום של שמחה, שיום שניתנה בו תורה לישראל. הגאון חידה, כמו שהזכרנו, ההילולה שלו הייתה היום, היה גאון עוזנו ותפארתנו, גאון עולם, שזכותו יעמוד לנו ולכל ישראל. כן, העלו את עצמותיו פה לארץ הקודש, זכינו שהוא נמצא פה קרוב אצלנו, בהר המנוחות. העלו את עצמותיו לפני 62 שנה. היה בשנת תפשין חף, העלו אותו פה ארצה, היה ספק גדול, הרבה הסתפקו, אם כן לעלות אותו, לא לעלות, היה עליו השלום, חכם סלמן מוצפי עליו השלום, הוא גם כן שאלו אותו מה הוא אומר, באותה שעה הוא פתח, היה לפניו ספר יוסף תהילות על התהילים, של הגאון חידה, יש לו חיבור על ספר התהילים, בדיוק נפתח לו על המזמור שכתוב שם, כעיר שחוברה ליחדיו, ששם עלו שבטים, שבטי העדות לישראל וכו', ושם העריך רבנו החידה, העריך שם בעניין הזה של להיקבר בארץ ישראל ולהיקבר בירושלים כמה מעלתו גדולה, אז הוא הבין שזה בדיוק, שזה רצון צדיק, אז גם כן הוא הסכים על העניין הזה, והיו כל גדולי הדור, כל גדולי עולם שליוו אותו, וזכינו פה שהוא נמצא פה עמנו. אז זכותו יעמוד לנו ולכל ישראל. אז הוא עליו השלום, בספרו יש לו ספר נקרא דבש לפי. הוא שם מביא בשם ספר יד יוסף, רבי יוסף צרפתי. הוא אומר, פורים זה כנגד כל המועדים כולם. כל המועדים כלולים ביום הפורים. הוא אומר, רק כיצד? הוא אומר, דבר ראשון, פה, זה, הוא אומר את זה בראשי תיבות. הוא אומר, פה זה פסח. הוא אומר, למה פסח? הוא אומר, כמו שבפסח יצאנו מעבדות לחירות, הוא אומר, גם פה, יצאנו מאפלה לאור גדול, איזה אפלה, להשמיד, להרוג ולבד, והנה הקדוש ברוך הוא, הצילנו מידם, אין לך נס יותר גדול מזה, אז זה דומה לפסח. הוא אומר, אחרי זה וב, זה וסוכות. מה זה סוכות? סוכות זה ישבנו בענני כבוד, אנחנו נמצאים תחת בצל כנפי השכינה, אומר גם פה אותו דבר, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. אז זה גם כן, מרדכי כתבו, המפרשים כתבו, בעלי הרמז, מרדכי גימטריה רעד, אז זה נפל פחד מרדכי עליהם, ואז היהודים, אז הרבה מתייעדים, היו הרבה שבאו להתגייר, באו לזה, באו לחסות תחת כנפי השכינה, זה כמו חג הסוכות, שזה זכר לענני כבוד, שכולם היו בענני כבוד, אומר ככה אותו דבר, זה הבב. אחרי זה יש לך רש, זה ראש השנה, מה יש בראש השנה? קדוש ברוך הוא דן ושופט את העולם, ספרי חיים ומתים לפניו נפתחים, אומר ככה אותו דבר גם כן, היה גזרה, היה ספק גדול, האם לפתוח, האם להציל אותם או לא להציל אותם, היה הרבה, הוא ממש גזר את הגזרה, להשמיד, להרוג ולבד, ורבותינו במדרש כתוב, שהוא בא שמה למעלה, אליהו הנביא זכור לטוב, בא שמה ואמר להם, איך אתם שותקים, אבות העולם, מה אתם שותקים? בהתחלה הלך לחמה, ללבנה, לכוכבים, אחרי זה הלך לאבות העולם, אמר להם, מה אתם שותקים? אמר, מה קרה? מה אתם רוצים מאיתנו? אמרו לו אבות העולם. עד שבא למשה רעיה מאמנה, הגיע למשה רבנו עליו השלום. אומר לו, משה, מה זה, איך אתה שותק? אומר, מה קרה? אומר, מה אתה לא יודע? פה כולם רוצים, הוא רוצה להשמיד, להרוג, לאבד את כולם. אמר לו, משה, יש פה צדיק אחד פה בעולם? אמר לו, יש. אמר לו, מרדכי, מי הוא מרדכי יהודי? אמר לו, לך, אמר לו לאליהו, לך תגיד לו למרדכי. לפני כן הוא גם שאל אותו, הוא שאל, הגזרה הזאת איך נחתמה? נחתמה בדם או בתית? אם זה בדם, אז זה הרבה יותר קשה לבטל את הגזרה הזאת. הקדוש ברוך הוא לקח דם וכותב את זה, זה כבר קשה, קשה מאוד לעשות את זה. הוא אומר, אבל אם זה בתית, אז אפשר יותר למחוק אותו. אפשר, זה אפשר למחוק. אז הוא בירר את זה, משה רבנו עליו השלום. שאל, זה נחתם, איך נחתם? נחתם בדם או בתית? אמרו לו, לא, זה עדיין נחתם בתית. אמר, אם ככה, אז הגזרה הזאת לא כל כך כזה, זה אפשר לבטל. אמר לו משה, אמר משה רבנו, אני אהיה שם למעלה ואתה תהיה למטה. אמר לו לאליהו שיגיד לו למרדכי שיכוון את דעתו. וכך היה, הוא היה למעלה וזה למטה. ולכן בסופו של דבר
זכו, הם קראו את הרקיעים שם למעלה. אז זאת אומרת שהיה גזרה חס ושלום על ישראל, היה גזרה קשה. לכן יש דבר מעניין, ככה מסופר על הגאון רבי חיים מוולוז'ין. רבי חיים מוולוז'ין הוא היה מחבב מאוד את התורה הקדושה. מאוד מאוד היה אוהב תורה יותר מכל, מזהב ומפז. יום אחד הוא הולך ברחוב, אומר לו אני אחד, אתה רוצה שאני אגיד לך חידוש טוב? אמר לו, עד רבה, אני אשמח מאוד. אמר לו, תביא לי איזה דינר אחד ככה. אמר לו, בשמחה, זה דבר תורה, נתן לו איזה דינר. אמר לו, כתוב, אשר כתב על היהודים לאבדם. אתה יודע מה זה לאבדם? לאבדם זה אותיות לא בדם. אתה יודע למה זה התבטל? כי זה לאבדם, זה לא נכתב בדם. לאבדם אותיות לא בדם. אז רבי חיים מוולוז'ין מאוד נהנה מהדבר הזה. הלך לרבו, הגאון מבילנה, אמר לו, רבנו, ככה איזה עני אחד בא, אמר לי את החידוש הזה. אמר לו, אתה יודע מי זה העני הזה? זה אותו אחד שהוא, שאל אם זה בדם או לא בדם, זה שסידר את משה רבנו ואת מרדכי, אליהו הנביא זכור לטוב, זה היה אותו עני. ככה אמר לו הגאון. אז בכל אופן, אז הם קראו את הרקיעים. יש כאלה שמביאים, אני לא מצאתי את זה, אבל כך ראיתי שהביאו בשם רבנו משה אלשיך עליו השלום, שהוא כותב שמרדכי היהודי תיקן שכל ישראל ייתנו מתנות לאביונים לעילוי נשמת משה רבנו עליו השלום. ולמה? בגלל שבזכות משה אנחנו ניצלנו, בזכות משה רבנו עליו השלום אנחנו ניצלנו. ואגב, זה גם צריך לדעת שבליל פורים, בליל 14, זה יום השמיני של הברית, של ברית מילה של משה רבנו. זאת אומרת, ביום 14 עצמו הוא נימול. הוא נימול ביום 14, משה רבנו עליו השלום. כי אם אנחנו, הוא נולד בשבעה באדר, הברית שלו זה ב-14 באדר, בי"ד באדר, אז נימול משה רבנו. אז זה היה לו כוח גדול, ולכן הוא ככה כותב, ככה מביאים בשם הרם אלשיך, שאמר שמתנות לאביונים, וכנראה אפילו עד היום הזה, צריך לתת מתנות לאביונים, לעילוי נשמת משה רבנו עליו השלום. אחד בעלי המוסר שאמר, תראה מה זה, אפילו משה רבנו, מבחר המין האנושי, מי לנו גדול ממנו? מי יש יותר גדול משה רבנו עליו השלום? וכמה שנים כבר עבר מפטירתו, עדיין שייך להגיד, עדיין לעילוי נשמת, עדיין עוד שייך עילוי נשמה, במושגים שאי אפשר להבין, אבל ככה הוא אומר. כל אופן, אז נשוב לעניין. אז זה אמרנו פה, אמרנו זה פסח. וו, אמרנו זה וסוכות, אמרנו שזה כמו אותו עניין של ענני כבוד, ורבים מהארץ מתייעדים. אחרי זה יש לך רש, זה ראש השנה. יוד, מה זה יוד? יום הכיפורים. רבותינו אמרו בתיקוני הזוהר כתוב, שהפורים, יום הכיפורים כפורים, אפילו פורים מעלתו עוד יותר גדולה מיום הכיפורים. שם בביאור הגרל תיקוני הזוהר הוא כותב, אומר שביום הכיפורים אנחנו מתענים. אומר, אבל חסר לנו את הסעודה, מה יהיה עם סעודה? סעודת יום טוב, מה אתה עושה? זאת אומרת, לכן אנחנו אוכלים ביום הפורים להשלים את הסעודה שחסרה ביום הכיפורים. אז זאת אומרת, כביכול זה השלמה של אחד עם השני. היו כאלה מהמפרשים שאמרו שבעצם יום הכיפורים, מה הטעם שאנחנו מתענים? כי זה מחמת חטא העגל. חטא העגל מה היה שם? ויוכלו וישתו, הם שם אכלו ושתו ושמחו. אז לכן שם אנחנו להפך, אנחנו מתענים. סלחתי כדבריך, אנחנו מתענים לחפר את האכילה והשתייה. אבל פה זה אצלנו, זה היה בדיוק הפוך, בפורים מה היה? צמו, התענו שלושה עמים, לילה ביום, עצוב, כן, ואני ונערותיי, עצום, כן, וכו'. אז לכן אנחנו אדרבה, אוכלים ושותים, כדי להגיע, כדי שברוך השם, לתקן את העניין הזה, של, זה אכילה ושתייה, הפוך ממה שהיה אז, שהיו צריכים לצום ולהתענות. אז זה הדבר, זה היוד של פורים, אמרנו, זה יום הכיפורים. והמם, אומר, מם זה מתן תורה. מתן תורה, שזה כמו שאמרנו, שזה קיבלו ישראל מאהבה, מחיבת הנס, מאהבת הנס, כל כך ראו איך הקדוש ברוך הוא נמצא על כל צעד ושעל, כל דבר ודבר. זה, לכאורה זה פלא, כולם שואלים את השאלה הזאת. מה זאת אומרת? ישראל ראו יציאת מצרים, ראו קריאת ים סוף, ראו 10 מכות, רבותינו אמרו 50 על הים, 200 על הים, אתה לא יודע כמה מכות הם קיבלו המצרים, ראו כל כך ניסים ונפלאות. זה לא הספיק להם לקבל את התורה. פתאום, תראה מה זה, פתאום פה, נס פורים, פתאום קיבלו, חיבבו את התורה כל כך, מה קרה? אמרו חכמים, אתה יודע למה? שם זה היה נס מעל הטבע. זה דברים שהיו מעל הטבע. דברים שמעל הטבע,
אז אמרו, נו, הקדוש ברוך הוא מתי עושה דברים על הטבע? עושה איזה פעם אחת, בשנות דור פעם אחת עושה את זה. אבל פה בתוך הטבע עצמו, אתה נראה לך כאילו הכל, הכל זה, הכל, אין פה שום נס, נראה לך כאילו הכל זה. מרדכי, הוא נמצא, שומע את בקתן ותרש, ואחרי זה אתה רואה את אסתר, שהיא בדיוק, שהיא לפני כן הייתה מלכה, הקדוש ברוך הוא, רבותינו אמרו, מה זה באי אחר הדברים האלה? אמרו רבותינו, אחר הדברים האלה שהקדוש ברוך הוא עושה תרופה למכה, לפני שהוא מביא את המכה, הקדוש ברוך הוא עושה תרופה למכה. הייתי פירוש מאוד נחמד. מה באמת הטעם לזה שהקדוש ברוך הוא נותן תרופה למכה? תרופה לפני המכה, הוא מקדים את התרופה למכה. למה? יש בספר ילקוט הגרשוני, הוא כותב דבר מאוד נחמד, אומר שהשם יתברך, הוא נמצא איתנו בצרה. כל צרה שאנחנו נמצאים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. רבותינו במשנה במסכת סנהדרין מ"ו, המשנה אומרת, מתי שאפילו אדם ישראל שנמצא בצער, שכינה מה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. למה דווקא קלני מראשי, קלני מזרועי? כי הקדוש ברוך הוא יש לו תפילין. יש לו תפילין בזרוע ויש לו תפילין בראש. מה כתוב בתפילין, בתפילין של הקדוש ברוך הוא? שם כתוב, מי כעמך ישראל, הוא משתבח בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, וואי, האדם הזה בצער, הוא תופס את התפילין שלו, כביכול, תפילין של יד, תפילין של ראש, אוי ריבונו של עולם, אוי, הוא בצער, אז הקדוש ברוך הוא גם איתו בצער. עכשיו, רבותינו בגמרא אומרת, הגמרא אומרת, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אז הקדוש ברוך הוא, הרי הוא נמצא איתנו גם בצרה. אז איך הוא יכול להתיר את עצמו מבית האסורים? הרי כתוב, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? לפני שנכנסנו לצרה, הקדים תרופה למכה, כדי כי הוא עצמו הרי לא יכול עוד להתיר את עצמו. זה פירוש מאוד נחמד. כל אופן, אז אם אנחנו נשים לב, כל המגילה כולה, זה הכל זה טבע. אחד שמסתכל, זה, פה הוא שמע את הבקתן ותרש, אחרי זה פתאום נדדה שנת המלך, אז מה נדדה? לפעמים, הרבה פעמים קורה, נדדה שנת המלך, זה, מה אתה רואה? אחד שמסתכל רק אחרי כל חיבור הדברים ביחד, אז אתה רואה שבסופו של דבר אתה רואה את השם מתברך, איך שהכל זה נהפך להיות, המקבט של הדברים זה נהפך להיות נס. יש אמר פעם אחד מהחכמים, אמר, זה הסיבה שכתוב, קראה למפרע לא יצא. אם אתה קורא את המגילה בצורה הפוכה, אתה לא יצאת ידי חובה. למה? כיוון שרק על ידי בצורה הזאת של עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, כן? אפילו הדבר הראשון, יש הרי מחלוקת בגמרא, מאיפה אנחנו מתחילים לקרוא את המגילה? יש שיטות, יש ארבע שיטות בגמרא. במשנה, במסכת מגילה דף יוטט, המשנה אומרת, אנחנו פוסקים הלכה למעשה כמו דעת רבי מאיר. המשנה אומרת, קורא אדם את המגילה ויוצא בידי חובה. רבי מאיר אומר, כולה, את כל המגילה אתה צריך לקרוא. רבי יהודה אומר, מאיש יהודי היה בשושן הבירה. רבי יוסי אומר, מאחר הדברים האלה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, מי בלילה ההוא נדדה שנת המלך. איפה הנס העיקרי? בלילה ההוא נדדה שנת המלך. זה אגב, יש כאלה שאומרים שזה הטעם שאוכלים גם אוזני המן. אומר, למה אוכלים אוזני המן? מה הטעם לדבר? זה אומר, בלילה ההוא כולם מסכימים שמתחילים בלילה ההוא. אבל יש שלוש שיטות, חוץ מהבלילה ההוא, יש שלוש שיטות לפני כן. שיטה, לכן זה משולש. אז שיטה אחת אומרת לך מאיש יהודי. השיטה השנייה אומרת לך מאחר הדברים האלה, והשיטה שאנחנו פוסקים זה את כולה, את כל המגילה כולה, אנחנו אומרים לכן זה טעם אחד. יש עוד טעם שאומר, לפי ששלושת אבותינו, אבותינו הקדושים, כן? כנגד אבותינו הקדושים, שהם כנראה, אמנם לפני כן הבאנו את המדרש, שגם הוא ביקש מהם רחמים והם לא זה, אבל כנראה שאין ספק שהיה זכות גדולה, וכל קרני רשעים אגדיה, זה בזכות אבותינו הקדושים. אז לכן, כנגד הזה עושים אותו בצורה כזאת, בצורה של השלוש הזה. אבל בכל אופן, נשוב לעניין שלנו. לכאורה נשאלת השאלה, מה באמת הטעם שאנחנו קוראים את כל המגילה? והיא בימי אחשוורוש, מה זה מעניין אותי שעכשיו הוא בא מלאך מאודו ועד כוש? איפה הוא מלאך? זה כשבת המלך על כיסא מלך, מה זה מעניין אותי? יש הגאון אומר דבר פלא פלאות. הגאון מווילנה כותב בביאורו למגילה, ואגב הביאור, ביאור הגרא הזה על פי רוב זה חופף לספר, יש ספר קדמון, היה רבי אליעזר אשכנזי, בעל מחבר ספר מעשה השם, יש לו ספר שנקרא לקח טוב. הגאון מווילנה הרבה מאוד הלך בדרך שלו. אז הוא אומר שזה החשברוש הזה, אומר מה עשה? הוא אומר, הוא רצה שיהיה לו כיסא בדיוק כמו שלמה המלך. ככה משרים ושיהיה לו ככה עריות, והרי כתוב שם על זה, מה שמו,
פרעה נכה, פרעה, איך קראו לו? ששק, ששק, מלך, מלך הזה, פרעה נכה קראו לו, הוא עלה פעם אחת על הזה, בא אריה, פח, טרף אותו, מאז הוא נהיה נכה, הולך ככה, צולע. הוא אמר, אני חייב להיות הכי חשוב. אני חשוב, חשוב לי שיהיה לי כיסא מיוחד במינו, כמו שלמה המלך, עם נשרים, עם עריות, עם זה. אני רק עולה, האריה עושה, הו, אני רק עולה עוד אחד, בא נשר מעופף, אני צריך דבר כזה. טוב, עכשיו מה יעשה? אמרו, מה אנחנו נעשה? אמרו, בוא נלך לזה. הוא היה, איפה הוא בכלל היה? היה במקום אחר. אבל באו כל האלה שהיו, שבנו את הזה. איפה הם? הם היו בשושן. אמרו, יא חביבי, אנחנו יכולים לבנות לך את הכיסא רק בשושן. אתה רוצה לבוא בשושן? תבוא. אמר להם, טוב, בסדר. אז הם התחילו לבנות, בנו את זה, 3 שנים בנו את הכיסא. זה כשבת המלך אשוורוש, איפה? בשושן הבירה. ולמה הקדוש ברוך הוא גלגל בשושן הבירה? כי איש יהודי היה בשושן הבירה. אז כל מה ש... אז כבר מתחילת המגילה, הכל זה נס אחד גדול. למה באמת השם יתברך ככה גלגל את זה שהוא ירצה את הכיסא הזה, ושהוא ירצה את זה, ושלא שייך לבנות אותו, חייבים לבנות אותו דווקא בשושן? הכל בגלל איש יהודי היה בשושן הבירה. וככה על זה הדרך, הכל אתה רואה ניסי ניסים. אבל מה זה? זה נס הכל בתוך הטבע. באו ישראל, ראו את הנס הכל בטבע, ולכן לא סתם רבותינו אמרו, הגמרא במסכת חולין קוף למתת, אומרת הגמרא, אסתר מן התורה מניין שנאמר אנוכי אסתר אסתיר, תראה מה זה, אנחנו, זה לא כמו חג החנוכה, זה הערת פנים, היה בית המקדש היה קיים, אבל פה הנס הזה, זה היה אמנם, זה היה לפני חנוכה, זה היה בין בית המקדש הראשון לשני, הם היו בגלות, גלות, היה אסתר פנים, תראה הקדוש ברוך הוא בתוך האסתר, תראה, איך אני נמצא איתך. אני נמצא איתך בכל עת, בכל מצב, גם בזמן של האסתר. לכן ישראל ראו את הדבר הזה, ולכן גם זה הסיבה, גם אוזני אמן. מה הטעם שאוזני אמן? הכל הזה נמצא, איפה נמצא? הכל השוקולד והכל זה, הכל נמצא מכוסה. נמצא בתוכו. למה? כי הכל, הנס, הוא נמצא הכל בפנים, הכל תמון. הכל נמצא, הכל תמון. אז זה הסיבה שישראל ראו, שהכל ככה, כל כך תמון, ועכשיו גם אגב בזה ראיתי פעם אחד מהגדולים פירש פירוש יפה מאוד. הוא אומר, מה הסיבה שאנחנו לא אומרים הלל? אתה לא אומר הלל בחג הפורים. אמרו רבותינו, קריאתה זוהי הללה. הקריאת המגילה זה עצמו זה הלל. אומר, למה? תגיד הלל, ריבונו של עולם, הוצאת אותנו. יש שני פירושים בגמרא. פירוש אחד, שהקטי עבדי אחשוורוש ענן. אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש, עדיין משעבדים אותנו, אנחנו לא אחשוורוש, אז יש אחרים. אבל עוד פירוש אומר את הגמרא, שקריאת המגילה זה הלל. אז הוא אומר, אז למה לא תגיד הלל? הוא אומר, לא. הוא אומר, עיקר הנס מה היה? הכל באסתר. הוא אומר, אתה צריך גם כן, גם את ההלל שאתה מודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו גם כן, חכמים קבעו לנו להגיד את ההלל הזה בצורה כזאת של אסתר. כי הכל ראו את הקדוש ברוך הוא איכשהו בתוך הטבע נמצא. תראה איפה הוא, תראה בכל פרט ופרט. בדיוק שפה ככה ובדיוק שהוא הכין את העץ ובדיוק העץ הזה הכין בשבילו. וכן על זה הדרך. לכן זה הסיבה. שלכן ישראל כל כך, כל כך ראו את הקדוש ברוך הוא, לא איזה פעם קריאת ים סוף שזה איזה נס, שזה פעם ב, אלא ראו אותו שהוא נמצא גם איתנו, נמצא ביחד איתנו, לכן זה הסיבה שישראל כל כך מאהבת הנס, קיבלו עליהם את ה... קיבלו עליהם, במאהבה קיבלו עליהם את התורה. לכן אגב סתם זה, יש תשובה שרבי יוסף חיים, רבי יוסף חיים נשאל, מה הדין אחת שהיא חרשת? הוא שואל, מה הדין אחת חרשת? היא לא שומעת, לא שומעת, לא יודעת, לא יכולה לשמוע קריאת המגילה. אבל היא יודעת להתפלל. והיא בהתחלה הייתה, אחרי זה בא אחד שם לה נפץ והכניסת בתוך האוזן מסכנה והתחרשה. אבל היא בהתחלה הייתה מתפללת והיא יודעת להתפלל, עד היום יודעת להתפלל. אבל קריאת המגילה היא לא יכולה לשמוע ולא יודעת לקרוא. אז הוא שואל, מה הדין, מה תעשה? פוסק הרבי יוסף חיים, לפי דברי הגמרא הזאת, המאירי שם, המאירי במסכת יום, מסכת מגילה דף י' ד', אומר המאירי, אחד של, יש נפקה מינה, אחד שנמצא במדבר או נמצא במקום שאין מגילה, אז הוא אומר, תקרא את ההלל. למה? כיוון שההלל זה, ההלל זה, זה המגילה, זה עצמו זה ההלל, אז אחד שלא יכול לקרוא מגילה, לפחות תגיד את ההלל. אז ככה פוסק הרב, בשו"ת תורה לשמה, רבי יוסף חיים, פסק הלכה למעשה, שהחרשת הזאת, אומר, לפחות תקרא את זה, בלי, תקרא את ההלל בלא ברכה. כן? אז מכאן למדנו כמה וכמה הדבר הזה כל כך חשוב, כמה היום הזה כל כך יום גדול ונורא. אז כמו שהזכרנו, העניין הזה של, שזה יום של מתן תורה, שזה מתן תורה, ככה בראשון, ככה גאונים כותבים.
כותב הרב יעלזו חסידים. מי זה יעלזו חסידים? הרב פלא יועץ, רבי אליעזר פאפו. הוא אומר, ואני הכרתי חכם אחד, שכל ליל פורים, כל הלילה כולו, הוא אומר, היה יושב ועוסק בתורה. ככה כותב הרב. הוא אומר, ולמה? הוא אומר, ידע, כיוון שזה יום שמתן תורה. הוא אומר, כולם אוכלים, כולם שותים, כולם שמחים. הוא אומר, אני יכול לשבת ללמוד. הוא אומר, זה קיבל שכר כנגד כולם. מעשה היה, ככה ידוע, היה עליו השלום, היה חכם אחד, היה שמו רבי נחום מביאלה. רבי נחום מביאלה. הוא החכם הזה, היה צדיק וחסיד. היו כולם ביום הפורים, מי יכול לשבת ללמוד? כל אחד מתעסק בכל המצוות כולם, ברוך השם, אשרי עם ישראל. אבל העולם כולו לא יכול לעמוד אם אנחנו לא עוסקים בתורה. אפילו מקרא מגילה, ישנם רבים שאמרו, יש בגמרא כתוב, מבטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה. כולם שואלים, מה זה מבטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה? מה, מקרא מגילה עצמו זה גם תלמוד תורה. אז יש כאלה שאמרו, זה בגלל בשעת הנפצים, זה עושה בום והשני עוד הפעם בום, אז הוא אומר באותה שעה זה ביטול תורה. יש כאלה שאמרו שזה ביטול תורה באיכות. אדם שיכול לשבת ללמוד ראשונים, יכול לראות מעיין גדול, עמל בתורה, לומד ש"ס, ראשונים, ככה פוסקים, אומר פתאום תשמע עכשיו קריאת המגילה, בשבילו זה ביטול תורה. אבל הגאון החזון איש עליו השלום, הוא אומר שלא מקיים בזה מצוות תלמוד תורה. זה חידוש גדול שלו. אומר אדם ששומע מקרא מגילה, אומר לא מקיים. אומר למה? אומר על מה הדבר דומה? יש המאירי בחידושיו למסכת שבת דף קוף ג', המאירי שואל, יש לנו 39 מלאכות, אבות מלאכות בשבת. אומר, אחד מאבות מלאכות, מה זה? מכה בפטיש. מה זה מכה בפטיש? שגמרת את המלאכה. אז שואל המאירי, אם ככה, בכל מלאכה ומלאכה, תתחייב במכה בפטיש. אתה חורש, גמרת את החרישה, תתחייב במכה בפטיש. זרעת, גמרת לזרוע, תתחייב במכה בפטיש. אומר המאירי, לא. אתה מתחייב בזורע, אתה לא מתחייב כעת עכשיו במכה בפטיש. אתה מתחייב בחורש, לא מתחייב במכה בפטיש. אז אומר החזון איש גם חידוש גדול, מקרא מגילה, עכשיו אתה כעת מקיים מצוות מקרא מגילה, עכשיו אנחנו לא עושים שזה כאילו מצוות תלמוד תורה, אלא זה מצווה בפני עצמה, זה לא מצוות תלמוד תורה. לכן רבותינו אמרו, מבטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה. אומר, לא מקיים מצוות תלמוד תורה. אומר גם אותו דבר, זה חידוש שלו. הוא אומר אותו דבר, אדם שמדבר לשון הרע, אומר, לא עובר על איסור ביטול תורה. אומר, יענישו אותו רק על העניין של לשון הרע. ידוע, הגאון מבינה היה אומר הפוך. הגאון מבין היה אומר, למה אנחנו אומרים לתת דין וחשבון? אומר, מה זה לתת דין וחשבון? אז יש כאלה שאמרו, ככה מהרם אלשיך אומר, מה זה דין וחשבון? קודם כל, אדם מגיע שם לעולם ההוא, דבר ראשון, מקריאים לו את ההלכה, כך וכך. אחרי זה אומרים לו, אחרי שמקריאים לו את ההלכה, אומרים לו, נו, ואתה איך עשית? קיימת את זה, עושים איתו חשבון. אחרי שמקריאים לו את הדין, עושים לו חשבון, שואלים אותו, האם אתה עשית כך או לא עשית כך? ככה זה מהרם אלשיך אומר. אבל הגאון מבינה אומר דבר נורא. הוא אומר, אדם שהוא חס ושלום, למשל, מדבר לשון הרע. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא גם מחשבן איתו גם עוד דברים אחרים. באותה שעה שדיברת לשון הרע, אז התבטלת גם מהלימוד. אז יש לך גם איסור של, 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 של ביטול תורה. אבל בכל אופן, ככה חזון איש אומר. אז נשוב לעניין שלנו. מי יושב לומד? מי עוסק בתורה? כולם היו עסוקים במצוות. היחיד שישב ולמד תורה, זה היה רבי נחום זאב מביאלה. הוא העמיד את כל העולם כולו, העמיד אותו, העמיד. אם חס ושלום לא היה לומד, כל העולם כולו היה חרב. אמרו בשמיים, נעשה רעש גדול בשמיים מזה. אמרו, זה החכם הזה, הוא העמיד את כל העולם כולו, מה ניתן לו שכר על זה? אמרו, זה כל כך קדוש היה, צדיק היה, אנחנו ניתן לו, בזכות הדבר הזה, ניתן לו בן שיאיר את עיני העולם בתורה. וכך היה. נתנו לו את הבן, הגאון, בעל שוט, שאלות ותשובות, אבני נזר. היה גאון עולם. האדמור מסוכותשוב, יש לו ספר רגלי טל על כל ענייני שבת, ויש לו שאלות ותשובות, אבני נזר, על כל ארבעה חלקי שולחן ערוך. ואחרי זה גם כן, היה לו בנו, זה הרב שם משמואל, ואחרי זה נכד, זה היה לו נכד שנספה בשואה, אבל כולם היו צאצאים, כולם גדולי עולם, והכל בזכות זה שישב ועסק בתורה. ידוע, דברי הגאון חתם סופר, שהוא כתב, אני יש לי קבלה מרבי, שקיבל מבעל שאלות ותשובות שב יעקב, היה אחד מגדולי עולם לפני 400 שנה, קצת פחות, שהוא כתב, שהוא ככה יש לו קבלה, שאחד שעוסק בתורה, בלילה, בין המקרא מגילה של הלילה, לבין מקרא מגילה של היום, הוא אומר, זה הוא מעין, הוא בין העולם הבא, הוא בין העולם הבא, הוא זוכה לבין העולם הבא, ולמה? זה כמו שאמרנו, כיוון שזה זמן שימד דפגרה, אדם שהוא מת מצווה, זמן של מת מצווה, אדם יושב ולומד, זה מקבל שכר כנגד כולם. זה ברבי חיים בלאט,
גם רבי חיים פלאג'י. זה היה הכי דוד מהשומר, אולי? כן, כן, אז גם רבי חיים פלאג'י, יפה. יש גם הגאון חידה שהזכרנו. הגאון חידה גם כן כותב שאם אדם ככה בספרו לב דוד, שהזכרנו אותו, שההילולה שלו, כן. איך, איך? כן, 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 זה מה שהזכרנו קודם לכן. גם אבני נזר, או, אתה רואה? זה גם, וזכרתי שזה בזמן הזה. סתם אם הזכרנו את אבני נזר, אני ראיתי פעם עליו, זה דבר פלא פלאות, ככה קראתי עליו פעם, לפני הרבה שנים, שהוא היה גאון מיוחד במינו, שמה? הוא אומר, כל אחד שיושב ועוסק בתורה, כל אחד שלומד, עכשיו אתה מעיין, נגיד, למשל, בספר. אתה כעת עכשיו פתחת עכשיו חידושי הרשב"א, פתחת על הסוגיה. הוא אומר, אתה קשה, אתה לא מוציא את זה בפה. אתה עכשיו חושב, אתה מעיין, אדם מעיין, קשה לו את זה. הוא אומר, הוא היה אדם מיוחד במינו, שמעולם לא היה דבר כזה שהוא מעיין ולא הוציא בפה. היה מקפיד להוציא בפה שלא את דברי תורה. תראה כמה, למה? כיוון שיש מצווה להוציא בפיו, כן? זה, כי חיים הם למוצאיהם, אל תקרא למוציאיהם, אל תקרא מוצאיהם, אלא מוציאיהם, שמוציא אותה בפה. בגמרא במסכת ערובין, דף נ"ד. אז בכל אופן, אז מה הזכרנו? אז גם הגאון חידה בספרו לב דוד, הוא ככה כותב. אומר הוא בטוחני, שאם ישראל יקבלו על עצמם ביום הזה, ביום הקדוש הזה, הוא אומר שישבו ויעסקו בתורה, אין לך מחיית עמלק גדולה מזאת. ועל אחת כמה וכמה יש מצווה גם, צריך לדעת, מצווה ללמוד הלכות מגילה, מסכת מגילה, בתורת כהנים, פרשת בחוקותיי כתוב, ככה מפרשים שניים הראשונים, גם הראב"ד וגם הרש משנץ. שני הראשונים האלה כותבים בפירושם לתורת כהנים פרשת בחוקותיי, שאדם שעוסק במסכת מגילה או בהלכות מגילה, הוא מקיים מצוות מחיית עמלק. אז יש עניין גדול למחות את עמלק עוד יותר, זה, והוא כותב, ואין לי ספק שאם כל ישראל, כך כותב הגאון חידה, אם כל ישראל היו מקבלים על עצמם את עסק התורה ביום הזה, הוא אומר, ודאי ובוודאי שהיה גאולה, גאולה אמיתית היה. כך הוא כותב. אז אנחנו צריכים באמת לדעת כמה שיותר באמת להרבות בעסק התורה. גם הרמה כותב, הרמה בסימן תף רש צדיה כותב שלפני הסעודה, הם נוהגים, אשכנזים, נוהגים לעשות את הסעודה באחרי תפילת המנחה, ואחרי זה הם עושים סעודה, השנה זה קצת יותר בעיה. השנה צריכים לדעת להזדרז, כן, בירושלים עיר הקודש, צריך לדעת להזדרז שזה לפני שעה עשירית, זאת אומרת עד 2:50. כן? תפילת המנחה יכול להתפלל ב-12, 12 ורבע, יכול להתפלל, ואחר כך התפלל מנחה גדולה, ואחר כך יעשה את הסעודה, זה לפי הפשטנים, אבל לפי סודם של דברים, ככה כותב רבנו הרשש ועוד, כבר, המקורו כבר ברבנו הארי, שההערה הגדולה שיש, יש הערה כל כך מיוחדת ביום הזה, ככה כותב הרבנו הארי, שאין את ההערה הזאת אפילו בשבתות, אפילו בשבתות וימים טובים, הוא אומר יש ההערה של המלכות, שהיא מתגלית ביום הזה, אומר תדע, איך? כן, אז הוא אומר, זה מתי? זה ההערה הזאת נמשכת לכל היום, ולכן, איך אנחנו ממשיכים אותה? על ידי שאנחנו עושים את הסעודה בבוקר. לכן יש עניין גדול, שאדם יעשה את הסעודה בבוקר, ולכן גם יש, רבי יוסף חיים כותב בספרו כתר מלכות, הוא אומר שאדם ידע שביום הזה, הוא אומר, ייתן לאשתו, שיש לה הרבה תכשיטים, אישה שיש לה תכשיטים של זהב, הוא אומר, תתקשט ביום הזה, כי זה היום שלה, זה היום של המלכות, שמתגלית המלכות, ביום הזה, הוא אומר, זה מתגלה ולכן יש עניין גדול שהיא תתקשט בכל התכשיטים האלה. הוא אומר שהיא, זה יום שמחה של אנשים. גם ראשי חודשים זה רבותינו אמרו, בגמרא במסכת מגילה חף ג' וראשי מביא שם ופרקד רבי אליעזר, שהם זכו ביום הראש חודש. אבל חוץ מיום ראש חודש, הוא כותב גם בפורים, הוא אומר, זה זמן שההערה מתגלית אפילו יותר משבת, וזה יום של אנשים. לכן הוא אומר, תיתן לה שתוציא את התכשיטים שלה, אבל כמובן רק ב... רק שמה. יש לו שם הרבה חידושים. בספרו כתר מלכות, ראיתי היום, הרבה חידושים התחדש לי היום שראיתי את דבריו. הוא שמה כותב, דבר ראשון הוא כותב, זה כמעט ולא, יש רבים רבים שלא יודעים מה שזה. דבר ראשון הוא כותב, עניין מתנות לאביונים. דבר פלא פלאות. מתנות לאביונים, יש בריטב"א כתוב, כמה אתה נותן, אתה צריך מספיק, אפילו בפרוטה אתה יוצא ידי חובה. אתה נותן אפילו פרוטה, פרוטה לעני אחד ועוד פרוטה לעני אחר, אתה יוצא ידי חובה. יש פוסקים שאמרו שלא יהיו ממשפחה אחת. הוא אומר, אבל גם בפרוטה אתה יוצא ידי חובה. אבל יש רבים מהראשונים שאמרו, ככה כותב גם השערי תשובה בשולחן ערוך, כותב שתעשה, שיקנו כל אחד לפחות, שיקנה איזה משהו סעודה. אז היו כאלה שהיו אומרים, מנה פיתה פלאפל, זה בעיקר ההלכה,
אפילו לחם עם, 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 עם אשל, גם כן אתה יוצא את החובה, 5 שקלים לעני אחד, ועוד 5 שקלים לעני אחר. היה תמיד, היה גאון הרב אלישיב עליו שלום, תמיד הוא היה תמיד... יפה, אז הוא אומר, צריך בדיוק, הוא אומר, מתנה חשובה, הוא אומר. אבל הוא עליו השלום, רבי יוסף חיים כותב, דבר פלא, זה פעם ראשונה שראיתי את זה. הוא אומר, אדם ייתן 287 פירוטות לכל עני. הוא אומר, ולמה? 207 פרוטות, 207 זה גימטריה אור, עניין של אור. ואחרי זה 80, על פי הסוד, 80 זה גימטריה יסוד. שנמשך היסוד דאבא נמשך ביום הזה, אז הוא אומר לכן, גימטריה ביחד זה 287, גימטריה פיזר נתן לאביונים. אז הוא אומר, תעשה 287 פרוטות לעני אחד, ועוד 287 לעני אחר. עכשיו פרוטות, היום 10 אגורות זה פחות מפרוטה. אז מה אתה צריך לעשות? צריך לקחת 287 חצאי שקלים, ולחשבן את זה. אני לא יודע אם צריך דווקא לכתחילה, לפי מה שהוא כותב, אז יש עניין שאדם ייתן דווקא 287 פה ו-287 שם. עכשיו זה עוד תגיד עוד ניחה, תלך לבנק, הוא יפרוט לך את החצאי שקלים. אבל הוא כותב שם יותר. הוא אומר, גם המשלוח מנות שאתה נותן, הוא אומר, מה תעשה? הוא אומר, תחשבן, תעשה מיני מתיקה, דבר ראשון שלא יהיה, הוא אומר שמיני מתיקה לא יהיה ביחד. הרי כן, יש לו תשובה בזה, גם בבן ישחי הוא כתב את זה, וככה בתורה לשמה. כן, יוצאים ידי חובה... יוצאים, כן, יוצאים ידי חובה במיני מתיקה, אבל שלא יהיה בכל אחד. 80 פריט, לא במיני מתיקה. או, אז הוא, בדיוק, אז הוא אומר איך... לא, לא 180, 80. 80 הוא אומר. 80 תעשה, הוא אומר כ... משלוח מנות. משלוח מנות, אז הוא אומר מה... אז זהו, אז למשל, נגיד, למשל, בגלה, יש לך 80 בגלה, או 80 גרגירי שלווה. אבל לפי דבריו צריך לספור. אני אראה את הבידאון של ראש הנה, זה ב-18, הוא כתב 80 פריט. כן, הוא כותב 80, אז צריך לדעת, לפי דבריו זה צריך לדעת את הדבר הזה. אחר כך, וככה גם הוא היה נוהג, כל מה שהוא כותב, אז ככה זה המנהג שלו, כן? הוא כותב גם, אחרי, בין בלילה ובין ביום, אומר, תיזהר, תגיד, ברוך מרדכי, הוא אומר, 120 פעם, בין בלילה ובין ביום, אחרי מקרא מגילה, כן, או לאו דווקא אחרי מקרא דווקא, במשך הלילה, וגם ביום, כן, ברוך מרדכי אומר לך 120 פעם, וברוכה אסתר זה 24 פעמים, כן, אז צריך לדעת, מי שזה הנגות שכתב אותם הרב, אז הוא ככה היה נוהג, ובאכילה ובשתייה, גם כן כותב לך, אומר תעשה באכילה, תשים 15 מינים, מיני מאכל בסעודה, יש עניין, אה? למה כתוב אכל יודקה, בדיוק, יודקה זה גימטריה 15, ושתייה, כן, אז יש עניין בזה, כן, והוא כותב גם כן 15 כוסות של יין, אז הוא אומר, אחד שהוא יודע בעצמו שהוא יכול לשתות עוד, יכול לשתות איזה הרבה, אז ייקח לעצמו כוס גדולה יותר, ואחד קצת כזה, ייקח לעצמו כוס קטנה, אבל כל אחד ואחד, אז ייקח לעצמו, ככה הוא אומר, ועוד שמה הוא כותב, קשה להשלים, כן. בסלטים, אפילו 15, קשה לעשות. נכון, נכון, נכון. כל אחד זוכה לחי סלטים. כן. איפה הגיע ל-80? איך הגיע ל... איך הגיע ל-80? אז לא, אז הוא כותב מיני מתיקה. הוא כותב שבמיני מתיקה תעשה 80... כן, כן, 80 מינים דקים. כמו שאמרתי, כמו בגלה או דברים כאלה, אתה יוצא את החובה, כן? אבל הוא כותב שמה שלכתחילה ראוי שאדם יהיה לו גם דגים, על פי הסוד, ולמה? כי כנראה זה עניין של אינה פקיחה. על ידי שאתה מביא דג, הדג הוא אין לו, לא אישון, לא, אין לו, לא, לא, אין לו מחסומים בעיניים, כמו שהוא, אין לו משהו שסוגר את עיניו, ככה כביכול גם הקדוש ברוך הוא גם כן אינה פקיחה. אז יש עניין גדול בעניין הזה לאכול דגים בסעודה הזאת, בסעודת פורים, וגם או מיני עוף או בשר, לך תחילה מי שיכול בשר זה ודאי שזה עוד יותר עניין הזה של שמחה. אז זה כל העניין הזה צריך לדעת. שכל אחד ואחד, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים, זה צריך לדעת את, את העניין הזה בסעודה, צריך לדעת, כן. יש, האמת היא, העריכו בזה רבים, בעניין הזה של חייו הניש לבסומה בפוריה, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. מה זה, מה הכוונה באמת? האם רבותינו באמת התכוונו עד לא ידע ממש בן ארור המן לברוך מרדכי? הייתי פעם, יש ספר נקרא שפתי צדיק, זה אחד מהדמורים, הוא מביא בשם הסבא שלו, בעל החידושי ערים. אומר, מה היה? אומר, מעשה היה בדורו של הבעל שם טוב הקדוש. רבי ישראל בעל שם. אומר, מה היה איתו?
היה אחד שהוא בא חס ושלום, הייתה איזה אחת שהיא ידועה בציבור, חס ושלום שכר אותה והביא הרבה כספים חס ושלום להתעסק איתה. בא להתעסק איתה. מה, והנה לפתע, הוא עובר בדרך ושומע כל בכיות וכל ילדות צועקים, בוכים, בוכים, בוכים. אומר, אני חייב לשמוע, מה קרה? אמרו לו, מה אתה רוצה? זה פה, אלה הפריץ פה, היו חייבים לו כסף גדול, לא שילמו לו לפריץ, אסר את כולם, שם אותם בבית בשבי, כולם בשבי. אמר, כמה הם צריכים? אמרו לו, סכום? אמר, אני אקח כל הכסף הזה שבא לקח אותו לעבירה, לקח את כל הכסף, פדה, עשה בזה מצוות פדיון שבועים. יש יותר מצוות פדיון שבועים, המצווה החשובה ביותר בתורה, פדיון שבועים. זה עשה רעש גדול בשמיים. עשה רעש גדול, גדול, גדול בשמיים. אמרו, מה? הבן אדם הזה, את הכסף שהוא בא לזכור לעבירה, הפך אותו למצווה, הכל למצווה. אומר, אנחנו נגזור עליו, אנחנו ניתן לו, שכל מה שהוא יבקש, וכל מה שהוא יתפלל, הוא אומר, הוא יזכה, כל מה שהוא מבקש, הקדוש ברוך הוא ישמע לו. אומר, אבל מה, אז עכשיו זה בעיה, עכשיו הוא יבקש, כל דבר... כל דבר יבקש, כל דבר הוא יבקש, ייתן לו. מה עשה? אמרו, ריבונו של עולם, אמרו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו איזשהו תאווה, שהוא כל הזמן ישתה, שהוא רוצה לשתות, כל הזמן רוצה לשתות יין. אומר, אבל כל הזמן ככה היה, זה היה לו תאווה לשתות. אז היה שותה ושותה ושותה, אז עכשיו הוא כל הזמן שיקור. עכשיו אתה מדבר איתו, אין לי מי לדבר, כל היום הוא שיקור, אין לי מי לדבר. זה אומר, יום אחד, הבעל שם טוב אמר להם, לתלמידים שלו, היה איזה גזרה, אמר להם, תלכו אליו. הוא אומר, אבל תתפסו אותו מתי שהוא פיקח. אז הם באמת נסעו, בדיוק תפסו אותו לפני שחרותו, התפלל וביטל את הגזרה. הוא אומר, כביכול, גם אנחנו, ביום הפורים... זה היה. ככה הוא מספר בספר שפתי צדיק. הוא מביא... כן. המקי בן יום, שותה, נרדם 24, מקי, וכך חוזר חדים, וכך נוחה. מעניין. שאמר מספלט, ויאמרו גשבים. מעניין, זה אני לא מעיד, לא כתוב שם. איך? בדורו של הבעש. כן, אז הוא, אז הוא אומר, ככה אותו דבר גם כן בפורים. הוא אומר, אנחנו, יש לנו כוח עצום. כל הפושט יד, אמרו רבותינו, נותנים לו, זה גם הולך כלפי מרום. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, כל מה שאתה מבקש, אתה צריך לדעת, יש לך כוח גדול מאוד. כל אחד ואחד שהוא מבקש, ויותר כתוב שבמשתה היין, מה שאלתך, המלך, כל מקום שכתוב המלך, זה הולך על מלכו של עולם. ביומר המלך, מה לך אסתר המלכה? ומה בקשתך? את חצי המלכות ותעס. הכל ואינתן לך. אומר, במשתה היין זה זמן של... אורות גדולים שאדם מבקש מהשם יתברך, באמת, ריבונו של עולם, הולך מבקש בזכות מרדכי ואסתר, יש לו כוח גדול. אומר, אבל יש לנו כוח כל כך גדול, ותגזר עומר ויקום לך. אומר, הקדוש ברוך הוא, מה תעשה? תשקו אותו יין, שישתה יין, ואז הוא ישתכר. אז הוא אומר, ודאי שהכוונה היא, לא, אנחנו נקיים את מצוות רבותינו, אבל הוא אומר, תדע שיש לנו כוח גדול, כוח גדול שאדם מתפלל, יש לו כוח גדול. אבל בעניין הזה של שתייה, כבר העריכו, יש בספר יד אפרים, על מי זה יד אפרים? רבי אפרים זלמן מרגליות, הוא היה אחיו של בעל השערי תשובה. יש לו ספר מתי אפרים, שוט, בית אפרים. הוא אומר, נגלה לי בחלום הלילה, שמה שרבותינו אמרו, שעד דלא ידע בן ארור אמן לברוך מרדכי, הוא אומר, מה זה עד דלא ידע? הכוונה התבשם עד ולא עד בכלל. זאת אומרת, שלא יגיע למצב כזה, שהוא לא ידע בן ארור אמן, אלא עד הדבר הזה, למה? כי הוא צריך לשמוח, אומר, השמחה זה עד הזה. אם אדם באמת לא ידע בן ארור אמן ברוך מרדכי, כבר חסר לו את השמחה. אז הוא אומר, ככה נגלה. ולפי זה הוא אומר, זה הסיבה שהגמרה מביאה, יש הרבה מהראשונים שאמרו, בגמרה שמה מסופר, גמרה במסכת מגילה דבזן, הגמרה שמה מספרת על רבה ורב יוסף, רבה ורבי זרה. רבה ורבי זרה כתוב עליהם, שהוא הזמין אותו למשתה היין אצלו, יום אחד בפורים הזמין אצלו, זה שאתה כמו שצריך רבה שאתה, ובסופו של דבר הרג אותו, הרג את רבי זרה. אמר שש המפרש שלא הכוונה שהרג אותו, אבל הפשט הפשוט שהוא הרג את רבי זרה. ואחר כך ראה אותו ככה שהוא זה, וואי, הרג את רבי זרה, מריבונו של עולם, והתפלל הקדוש ברוך הוא, החיה אותו. אחרי זה למחרת, שנה הבאה, הוא פוגש את רבי זרה. אומר לו, כבודו יבוא אלינו גם כן עכשיו, יבוא אלינו שנה הבאה. אמר לו, לא בכל יום, מה מתרחש ניסה? היה פעם אחת, לא כל יום פורים, בדיוק, היה שנה אחת, חזק וברוך.
אז הוא אומר, אז יש רבנו אפרים, אחד מגדולי הראשונים, הוא אומר, שלמה הגמרא, אמר רבה, חייב אינישתה בסומה בפוריה, עדלה ידע בן אהור המן ברוך מרדכי, ואחרי זה הגמרא מביאה את הסיפור הזה. אומר, למה הגמרא הביאה את המעשה הזה? כדי להגיד לך שאין הלכה ככה, שחייב אינישתה בסומה. למה? יצא מזה מכשול, הוא הגיע על ידי מוות, הרג אותו, הרג אותו משמי השחרות שלו. אבל היד אפרים אומר, לא, לפי בחלום, התגלה לו שזה הפירוש, עד לא ידע כוונה היא, אתה תשמח ותשתה ותשתה עד שלא תגיע למצב הזה, עד שלא תגיע למצב שלא תדע בן ארור המן ברוך מרדכי, וההוכחה לכך, כי אם תגיע לשחרות שלות, תראה מה שקרה עם רבה ורב יוסף. ולכן באמת, הרב יסוד ושורש העבודה גם העריך בזה הרבה. הוא אומר, וכי יעלה בדעתך דבר כזה, שהקדוש ברוך הוא יצווה את האדם, שהוא ישתה עד כדי כך, שלא ידע בין ימינו לשמאלו, לא ידע היום פורים, או היום תשעה באב, ויהיה מושכב כדומן על פני האדמה, ויפסיד תפילת מנחה ותפילת ערבית. רבותינו אמרו שאדם שהגיע בשחרות, שהוא לא ידע למי להתפלל, גמרא במסכת עירובין סמך דלת, אומרת הגמרא, מי שמתפלל בשחרות, כאילו חס ושלום עובד עבודה זרה, זה תועבה. אפילו שטוי כתוב, תפילתו תפילה בדיעבד, אבל אחת תחילה לא התפלל. ואיפה למדנו את זה? אפילו שתה כדי רביעית, הגמרא אומרת. אומרת, יש רבנו הטור, בעל הטורים, באור החיים סימן צדיתת, הביא לזה רמז יפה. כתוב בפרשת שמיני, שבוע הבא בעזרת השם נקרא, יין ושחר על טשט, אומר ושחר ראשי תיבות, ואם שתה כדי רביעית על ראשי תיבות, אסור להתפלל. טשט, ראשי תיבות, תפילה, שיכור, תועבה. מוסיף שם הפרישה, גם טשט ראשי תיבות, תפילה, שטוי, תפילה. אז זה צריך לדעת להיזהר בזה, אז אתה מפסיד את כל הזה, וגם ברכת המזון. יש בתלמוד ירושלמי כתוב שאם הוא מדומדם, זה בעיה. זאת אומרת, כבר הוא לא יודע לדבר לפני המלך, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא לא ציווה על זה. אז ודאי ובוודאי, העיקר שאדם יתבשם. יש אמנם, לפי רבנו ארי, יש כאלה שקצת הביאו משמו, שיש עניין, כן, שאדם יגיע לשחרות שלא ידע, אבל זה בכתבי רבנו ארי המובהקים. זאת אומרת, יש דברים שהם, שלא היו מרבי חיים ויטל, אלא מהתלמידים האחרים. אבל מרבי חיים ויטל לא כתב את הדבר הזה. אז לכן, ודאי ובוודאי שאדם צריך לשמוח ולהתבשם, זה עיקר. גם, יש הרבה כאלה גם טועים, שותים חלילה גם כן דברים אחרים, כל מיני משקעות אחרות. בראשי מבואר שצריך דווקא יין, ככה ראשי אומר, חייב את זה דווקא ביין. למה? כיוון שכל הנס נעשה על ידי היין. גם ושתי, זה היה במשתה היין, וגם אחר כך, כל הנס הזה עם המן והחשברוש, כל זה היה דווקא במשתה היין. לכן אדם צריך לדעת להיזהר, לשתות דווקא יין, ועד רבה, כמו שאמרנו, יקום בבוקר מוקדם. רבותינו אמרו, ככה כותב הגאון חידה בספרות דבש לפי, וזה כבר מקורו מערב מתי משה, שיש 5 ימים בשנה שאדם צריך לקום מוקדם בו. וישכם אברהם בבוקר, אברהם ראשי תיבות, א', איכה, ותשעה באב, תקום מוקדם, יקום מוקדם, זה, אחרי זה ב', זה בראשית. מה זה בראשית? מתן תורה, יום מתן תורה. אז היום בין כה וכה כולנו ערים כל הלילה, אז גם כן, כולם מתפללים בנץ. אבל מי שיושן, צריך לדעת שיקום מוקדם. אחרי זה רש, ראש השנה, גם כן בירושלמי כתוב, מן דמיך, דמיך מזלה. צריך לקום מי שיושן בראש השנה. רבותינו אמרו, חס ושלום, ישן מזלו. אחרי זה יש לך מם, אומר, זה הושענה רבה. גם כן, רוב העולם הם ערים כל הלילה, ואז אחרי זה, בהושענה רבה, יש לך נצח המה. אחרי זה מם, זה מגילה, מגילה. אז גם כן, יש כאלה שאמרו שזה גם מחפר על העניין הזה שבמתן תורה שישנו, אז לא רק בשבועות, אלא גם עכשיו הרי זה, כמו שאמרנו, זה יום שמתן תורה, אז זה גם כן מחפר על העניין הזה. אז כל 5 ימים האלה, באחד מהם זה מגילה. אז אדם, עד רבה, יקום כמה שיותר מוקדם, גם זריזין מקדימים למצוות, בפרט עכשיו יום השישי. יום השישי יש לך הרבה מצוות, יש לך דבר ראשון, המצוות המגילה, כמו שאמרנו. ואחר כך יש לך גם מתנות לאביונים ומשלוח מנות, אדם ראוי שיעשה אותם כמה שיותר סמוך. מתנות לאביונים סמוך לקריאת המגילה. למה? בגמרא כתוב, גמרא בדף ד' במגילה, גמרא אומרת, אמר רב יוסף, עיני העניים נשואות למקרא מגילה. רק שומעים מקרא מגילה, עיניהם נשואות. לכן, יזכה לתת מתנות לאביונים. וכותב הרמב״ם שאדם ייזהר במתנות לאביונים פי כמה וכמה יותר ממשלוח מנות. ולמה? הוא אומר, כמו שהשכינה הקדושה, ככה הרמב״ם כותב, הוא נדמה לשכינה, שכתוב לשמח לב ומללים, ככה אותו דבר, עיקר העניין שאדם ייתן את דעתו על העניים יותר מאשר משלוח מנות. ומלבד זה גם כן, יש לך אחרי הכל, מצוות משלוח מנות גם כן, ומצוות סעודה, משתה. והשנה הזאת יש לנו גם כן,
וגם הכנות לשבת. יש לך מצווה תעשה מהתורה, צריך לדעת את זה, מצווה תעשה מהתורה, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, יש לך מצווה להכין, והכינו את אשר יביאו. והדבר האחרון, גם אדם לא ישכח, לך תחילה, שניים מקרא ואחת תרגום. יש לנו השנה גם שניים מקרא ואחת תרגום בתושבי ירושלים. אז צריך קודם כל מיד אחרי התפילה, מיד אדם אחרי מקרא מגילה, צריך לקרוא שניים מקרא ואחת תרגום. ייתן מתנות לאביונים, ואחרי זה מיד, אחרי זה, יקרא שניים מקרא ואחת תרגום. לפי המקובלים היו קוראים את זה בספר תורה, וכן, לכן על זה הדרך. אז היום שישי זה יש, היום קצר והמלאכה מרובה. אז יש עניין גדול, צריך לדעת דבר דבר, שבאמת לקיים את כל מצוות היום. יש עוד דבר אחד, בזה נסיים, רבנו יוסף חיים עליו השלום, הוא כותב בספרו בן איש חיל, הוא מקשה את השאלה הזאת, כמו ששאלנו לכאורה, הוא אומר לא מצאנו בשום מקום כזה רעש גדול, שבשום יום טוב לא עושים כזאת חגיגה וכל כך שמחה וכל כך זה. אז הוא, זאת אומרת, החג הזה אומר כולם רועשים ושמחים וכל כך, מה כל העניין הזה? הוא אומר, אלא כל העניין, ועוד יותר מזה, יתרה מכך, באמן שאתה מכה אותו, איזה הקאות גדולות אתה עושה. אז רבי חיים פלאג'י כותב, שתדע, בשעה שאתה מכה את אמן פה, הוא אומר, אתה מכה אותו גם כן למעלה, הוא שם נמצא, יש לו שם שורש גדול, אתה מכה אותו למטה, הוא גם כן מכים אותו מלמעלה. הגאון חידה עליו השלום, בספרו מחזיק ברכה בקונטרס אחרון, סימן תפרש בזן. הוא הביא בשם רבי מחלוף מלכה, בספרו כף ונקי. הוא אומר, אתה יודע למה? הוא אומר, כדי שאדם, אומר, למה אנחנו מקים את אמן? הוא אומר, בכל דור ודור קמים אמנים עלינו, הרבה אמנים קמים עלינו. הוא אומר, ההוכחה לדבר, מאיפה אנחנו יודעים? אם תיקח את המילה המן, גם כן, אתה כותב איך אתה כותב? אחרי זה מם, נון, זה אומר לך שהאמנים, יש אמנים גם כן מוחבאים, חוץ מהאמן הראשון, האמן הרע הזה. כן, בדיוק, אז יש הרבה אמנים בכל דור ודור. אז הוא אומר, למה אנחנו מקים? כדי שידעו, אתם רואים, כל אמן, כל מי שרוצה לקום עלינו לחלותינו, אומר, תראה מה עשינו, תראה, אנחנו מקים אותו ואנחנו משברים אותו, תזהר לך, אם אתה חלילה, אתה תקום עלינו, תראה מה נעשה לך. אז הוא מספר, הרב רבי יוסף חיים, מספר מעשה מעניין, בספרו בן איש חיל, הוא אומר, הציג אמנה מעשה. אומר, מה היה? אומר, פעם אחת, היה איזה גביר אחד גדול, ישב לידו, איזה אחד מהמכרים שלו, אחד מהאנשים, חבר שלו, ישב לידו במגילה. טוב, הגביר הזה, הוא אמר לו, ברוך הבא, בוא שב לידי, ישב לידו, הוא רואה את הזה אותו, הגביר הזה רואה את אותו אחד שיושב לידו, קורא את המגילה, קורא את המגילה, ביחד עם החזן. פתאום הגיע, בלילה הוא נדדה שנת המלך, כתוב בהלכה, כתוב שבפסוק הזה קוראים אותו בקול רם, זה למה? כי אז מתחיל הנס, בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, והיו נקראים לפני המלך. מה זה והיו נקראים? מה זה והיו נקראים? יש מערם על שך אומר דבר נפלא. לא, זה מדרש תלפיות כתב אותו. ספר מדרש תלפיות, רבי ליאור התמרי, הוא אומר, מה זה בקטנה ותרש? מה קרה פה פתאום בקטנה עם א'? צריך לקרוא בקטן, מה זה בקטנה ותרש? אומר, אלה רצו להעליל על מרדכי. רצו להגיד, לא, שהוא לא, שהיה או בקטן או תרש. לא שניהם ביחד הם היו חוטאים. אלא אחד מהשניים היה, או בקטן לבד, או תרש לבד היה. והוא, בגללו, הוא הרג את שניהם. בגלל מרדכי, הרג, אחד מהם היה חף ונקי. לכן הם איך כתבו? בקטן או תרש. מה עשה זה הקדוש ברוך הוא? בספר הזיכרונות התכתבו או, הקדוש ברוך הוא יפריד את זה. לקח את האלף, והסמיך את זה לבקטן, נהיה בקטנה. ועבב, חיבר אותו לבתרש. לכן יהיה בקטן, אב הטרש, האור חילק אותו. לכן הוא אומר, והיו נקראים לפני המלך. זה עצמו, פתאום נעשה נס, שזה עצמו ככה קרה, בקטן, אב הטרש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה נס גם בדבר הזה. אז בכל אופן... איזה נס היה כאן? היה פה נס גדול, שהם קראו, הם רצו להגיד, רצו להעליל על מרדכי, שהוא לא היה בסדר, שהוא הרג אחד שהוא חף מפשע. והקדוש ברוך הוא סידר את זה, שזה בקטנה ותרש, ככה, שזה שהוא הרג, שלא, לא, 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 לא,
הם כתבו בקטן או תרש. מה עשה השם יתברך? לקח את האלף והדביק את זה לבקטן, ונהפך להיות בקטנה, והוו נהפך להיות בתרש, ככה אומר. אתה יודע מה שהיה רב אשל פעם אחת, היה ילד קטן, זה מעשה ידוע. פעם אחת שאלו אותו, מה אכפת לו למרדכי? שימות החשברוש הזה, שימות הפרסי הרשע המרושע הזה. היה רשע מרושע, גמרא אומרת שהיה עוד יותר רשע מאשר אמן. אמר, למה, מה אכפת לו? אומר, מה הרוויח בזה? אומר, עדיף לו, שאמר, השיב להם, עדיף שימותו שני גויים, זה סך הכל גוי אחד, פה זה שני גויים, יותר טוב שככה ימחו ועובדו. כל אופן, מה קרה? אומר רבי יוסף חיים, הגביר הזה ישב לידו אותו אחד, פתאום הגיע, ביום ההוא נדדה שנת המלך, זה שותק. עד ביום הזה הוא קורא. הגיע בלילה ההוא, פתאום שותק. זה אחרי קריאת המגילה. אמר לו, מה קרה שתקת בלילה ההוא, פתאום אתה שותק, מה קרה? אז הוא אומר לו, זה מאוד קשה לי הדבר הזה. מה הם עשו ככה לאמן? האמן הזה הוא צודק. הוא אומר, היהודים האלה, כמה רעים אלה. אמר לו, מה עשו לך היהודים? אמר, אלה... לקחו, היום הלכתי, גבו ממני מיסים, כמה מיסים לקחו ממני. הם, מה לא, מגיע להם, ככה הם הרגו אותו את אמן. ככה, מה אתה אומר? אז הוא אומר לו, אז בכבו, תעשה גם אתה מה שעשה אמן, גם אתה תעשה. אומר לו, חכה, אחרי פורים תראה מה אני אעשה להם. אתה תראה, אני אטפל בכולם אחרי פורים. טוב, זה צחק, והראה לו, כאילו הראה לו פנים שהוא חבר שלו, וזה אומר לו, בכבוד, אתה יכול לבוא עם מי בלילה, תבוא איתי עכשיו לסעודה, אנחנו, הם היו נוהגים, עיקר הסעודה, רבותינו אמרו בגמרא, שצריך לעשות סעודה דווקא, סעודת פורים דווקא ביום, אחד שעשה בלילה לא יצא דחוב, שנאמר, ימי משתה, ימי, דווקא ימים ולא, אבל הרמה כותב, שיש עניין גם להרבות, גם כן בלילה, זה לא נוהגים, לאכול, לאכול קצת, שום דעה אין לשתות בלילה. לא לשתות, לאכול קצת, כן. זרעונים גם כתוב, שהיו נוהגים לאכול זרעונים, זה גם הסיבה, פעם היה המקור, אוזני המן היה בהם פרק, הפרק זה עניין של הזרעונים, היום זה כבר נהפך להיות שוקולד ותמר וככה כל מה שאוהבים, אבל פעם היה תמיד רק פרק, למה זרעונים? בכל אופן אומר לו, תבוא אצלי בלילה, הנה אני אכבד אותה, תבוא אליי, יש לי סעודה וזה, אבל אומר לו, מחילה, אתה תחכה, אני, יש לו הרבה בני בית, היו לו הרבה בני בית, הרבה בנים, בנות, קלות, נכדים, נכדות. אומר, אני צריך לקרוא להם המגילה, הם קשה להם, אנשים קשה להם, זה, אני צריך לקרוא להם המגילה. טוב, עכשיו, הם אצלהם היה מנהג כזה, שמתי שמתחילים לקרוא את עשרת בני אמן, יש איזה אמן אחד ככה, איזה מפלצת אחת גדולה, עושים אותו מבול עץ, ומתי שהוא קורא את הזה, כולם חופטים בו וחופטים, פה, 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 חופטים בו כמו שצריך. עד הסוף חופטים בו. אמן. היו ככה קוראים לו אמן. בקיצור, סימן לדבר איפה יודעים שבאמן גם כן מוכרים, כתוב, והיה עם בין הכות הרשע, והיה עם בין, סופי תיבות, אמן, כך כותב המתה משה, והיה עם בין, סופי תיבות אמן, הכות הרשע, צריך להכות אותו. היו כאלה שנהגו גם כן, בזרש גם כן מקים אותו. גם בזרש. אמרו, רמז לדבר למה, כתוב שמה, אצל האתון שאמרה לבלעם, כי קיטני, כי קיטני, זה שלוש רגלים, זה שלוש רגלים, ראשי תיבות זרש. זרש, קיטני, קיטני זה שלוש רגלים. וגם הזרש כתובה בשלושה פסוקים בזה, במגילה. שלושה פסוקים מצאנו אותה. בכל אופן, היו מקים אותו, מקים אותו. טוב, זה אומר לו, בוא תשב אתה פה, אומר לו לבן אדם הזה שזה, אומר לו, אתה תשב פה, אני אלך לקרוא לכולם. אז הוא עשה את עצמו כאילו שהוא הולך לבית הכיסא, חוץ מכבודכם, הולך לשם, ואז הוא אומר להם, לילדים שלו, היום, השנה הזאת, אתם לא מקים את הבובה. לא צריכים להקות את הבובה. הבאתי את אמן בכבודו בעצמו, הבאתי אותו לסעודה. הבאתי אותו פה, הבאתי את אמן, לפה הבאתי. אל הילדים, שי, בא, הבאת את אמן, אנחנו תמיד עושים בובה, תמיד מקים את הבובה, הבאתי את אמן. טוב, אלה סידרו את כל המקלות, מקלות עבים כאלה, מקלות חזקים, עבים, אמרו, אנחנו נקה בו ונקה בו, אמרו, אמר להם, מה אתם, אתם תקו בו, הוא ימות, בסוף מה יישאר למחר? צריך תשאירו אותו גם שישאר חי, גם למחר. עשה להם, אביא להם מקלות קטנים, אמר להם, תקו אותו מקלות קטנים, מחר תהרגו אותו. טוב, אבל הם המנהג שלהם, כמו שאמרנו, רק בעת פרשן דאטה ועת דלפון, אז היו מקים. אמר להם, תשימו לב טוב,
אני מתי שאני מכה על הרצפה, פק, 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 ואת מחשב דאטה ואת דלפון, אני מכה, אתם תעקו בו, תעקו בו, תעקו בו. הוא אומר, אני רק מרים את הרגל שלי מהקרקע, כולם שותקים. ככה אני עושה. טוב, אלה באו לקרוא את המגילה, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן, עשו לו פרצופים כאלה, עכשיו הוא לא הבין מה הם רוצים ממנו, עשו לו ככה, זה המן, אבל הם עדיין המילג שלהם לא מקים, רק בעשרת בני המן, אז באים אליו ככה, שים, מה אתה? טוב, הוא לא הבין מה הם רוצים ממנו, כל המגילה, המן, המן, כמה פעמים כתוב? 54 פעמים, המן, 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 54 פעמים כתוב במגילה. מרדכי ואסתר, מרדכי ואסתר, אתה יודע כמה פעמים כתוב? מרדכי כתוב גן, 53. וגם אותו דבר, גם כן, אסתר, גם כן, גן, גם 53 פעמים במגילה. אבל זה, כמו שאמרנו, המן כתוב אותו דן. למה? הקדוש ברוך הוא דן אותו למיטה. כן, יעבדו כל אויביך השם. וקיצור, באים, מסתכלים עליו, המן, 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 המן. טוב, מגיע זה, עשרת בני המן, ואת פרשן דאטה, פתאום, פה, מקים אותו, מקים אותו, מכות חזקות ונמרצות. זה אומר, מה? הרור המן, מה? אבא שלו, מה אתם רוצים ממני? אז הוא מרמז, הוא אומר לו, אה, חביבי, אתה, הוא עצמו המן, אמרת, אתה חבר שלו, נכון? אתה, אמרת שאתה חבר שלו, מה אתם עושים לו? הנה, עכשיו קיבלת את המכות. זה מקים אותו, מקים אותו, עד שהוא הרים את הרגל, זה, אבל כולו מסכן, מלא דם, זה. אז הוא אמר לו, זה עדיין בקטנה. מה, יש עוד מה? הוא אומר, כן, יש עכשיו עוד מעט ארור המן, וואי, וואי, מה עשו לך? באו, עשו לו, מה אתה רוצה להרוג אותי? רוצים להרוג אותי? אמר לו, בבקשה, בוא תלך, תצא, תקום, מה, תפסתי אותך? בא לקום, אומר, מה פתאום? אתה נשאר פה עכשיו, סוגרים אותך בשירותים, אמרו לו הילדים, אנחנו מקים אותך עד שתמות פה מחר. אמר, ככה, מה זה, מה עשית? אמר, אני מבקש סליחה, מחילה, לא עשיתי שום דבר הזה. אמר, מה לא עשית? לא. בקיצור, התחיל לבכות, התחיל להתחנן על נפשו, תמחלו, אני, זהו, אני כבר, אני מבקש מחילה, לא ידבר כלום, לא יעשה שום דבר. טוב, זה נחמרו רחמיו של הגביר הזה. אמר להם לילדים, תנו לו כבר מנוחה זה, הוא באמת, הוא כבר מבקש סליחה, זה לא אמן. אמר להם, זה לא אמן, זה סתם צחקתי עליכם. אמרו לו, לא, אמרת זה אמן. לא מקבלים, אמרת זה אמן. לא מקבלים. אמר, לא, אני מבקש, אמרתי לכם, עכשיו זה לא אמן. אמר, לא, אנחנו משנה ראשונה עיקר. אתה אמרת בהתחלה, זה אמן, אנחנו נקה בו עד שהוא ימות. אין מה לעשות. אמר להם, יא חביבי, אמר להם, אני אוכיח לכם עכשיו שהוא לא אמן. אמר, למה? אומר, כל שנה את מי אתם מקים? את הבובה הגדולה הזאת, הבובה היפה הזאת. איזה זקן יש לו, זה? יש לו זקן לבן, היו שמים אותו המן, ככה, זקן לבן, כולו זקן ככה. אומר, זה איזה זקן יש לו? זה זקן שחור. אתה רואה, זה לא המן, המן זה תמיד עם זקן לבן, זה עם זקן שחור. אמרו, טוב, אם ככה, קיבלו, התיישבה דעתם של הילדים, ואז אחר כך שחרר אותו לנפשו וזה. אבל בכל אופן הוא אומר, מכאן למדנו, זה העניין הזה, שהאמן הזה, הוא אומר, אנחנו צריכים לדעת, כמו שאמרנו, שאפילו שהאמן עבד מהעולם, יש לו תמיד, יש לו בנים בבטנו. לכן הוא אומר, זה ה-מם ונון. ה-מם ונון-נון. הוא אומר, כמובן, אמן הרשע עצמו, הגמרא אומרת, אמר רבה, לכדי ידע לשנה בישה כאמן. לא היה, כל המלשינים, אף אחד לא ידע כמו, כמה חריף היה בחס ושלום, לדבר לשון הרע ולדעת איך זה, איך להפיל את ישראל. אבל הנה, הקדוש ברוך הוא תראה, הפך אותו, הפך את עצתו וקלקל את מחשבתו. אז בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא, יעשה לנו ניסים ונפלאות, יש לנו עוד דקה. עוד דקה אחת, יופי, דקה מן הדקה, עד רבה. אז בכל אופן... מה היה הסיפור עם הגביר שהוא הלך לשאול את הגביר? מה היה הסיפור עם ה... הדביר הזה שזה סוכר במגילה. אז הוא לא דיבר, הוא מי בלילה ההוא נדדה שנת המלך, הוא לא דיבר, הוא שתק. הוא כל הזמן, הרי יש מצווה, ככה נפסק להלכה. להלכה נפסק שכל אחד ואחד שיש לו מגילה כשרה, צריך שיקרא ביחד עם החזן. ולמה? יש הרבה פעמים שהחזן, פתאום יש פתאום פיצוצים. עכשיו, זה בעיה קשה. כי אסור להפסיק יותר מכדי נשימה. למה? המגילה היא נקראת איגרת.
איך אתה קורא איגרת? אתה יודע שיש בראשונים שכתוב, מרן הבית יוסף, בסימן תפרש צדי, הביא ראשונים שאמרו, חבוד, כבודו יישב, הנוח. אומר, יש בראשונים כתוב, שאפילו לא היו קוראים בטעמים את המגילה. אתה יודע, דבר כזה? לא היו קוראים בטעמים. ככה רבי יהודה עייש, בספרו שוט בית יהודה, סימן חף ג' כותב, למה? למה? אומר, בגלל שזה כמו איגרת, כמו שאיגרת אתה קורא אותה, ככה איגרת זה נקרא. נקרא, מצד אחד הגמרא אומרת, היא נקראת ספר, אבל מצד שני גם כן נקראת איגרת. כן? צריך לדעת. אגב, זה יש הלכה מאוד מאוד חשובה, רבים לא יודעים אותה. צריך לדעת את ההלכה הזאת. יש הלכה שנפסקה בסימן קוף ממזן. הביא את זה מרן הבית יוסף בשם המורדכי. המורדכי כותב שכמו שאסור לגעת בספר תורה כשהוא ערום, אומר ככה אותו דבר גם כן, אסור לגעת בשאר כתבי הקודש. אומר, אז מה אתה צריך לעשות? אומר, לפני כן תיטול את הידיים. אז מרן הבית יוסף הביא אותו, וככה מגן אברהם פסק אותו להלכה. לכן לך תחילה ראוי, לפני שאדם לוקח, נוגע במגילה, קודם כל ייטול את ידיו. נכון? יש עניין שאדם קודם כל ייטול את ידיו. יש גם עוד הלכה שראיתי רבים שלא נזרים בה. יש מרן בשולחן ערוך בסימן תפרש צדי א' כתב, שבמגילה צריך שבסוף המגילה יהיה עמוד אחד שיהיה ריק, שיהיה ריקן. אומר הרב שולחן גבוה, רבי יוסף מולכו כותב, ככה דעתו של הרב שולחן גבוה, שאפילו בדיעבד לא יצא, אם המגילה אין בסוף עמוד אחד ריק, אז זה אפילו בדיעבד לא יצא. הרמ"א כותב שנהגו בלי עמוד אחד ריק, אבל דעת מרן השולחן ערוך שצריך עמוד אחד ריק. אומר השולחן גבוה, אפילו בדיעבד לא יצא, ולכן מה יעשה? אחד שיצא ידי חובה בדבר כזה, יחזור שוב ולא ברכה, לצאת ידי חובה. אז זה דבר שהוא לא פשוט. אז מה? למה יש כזה ריק? צריך ש... למה? כדי שיעטוף אותו. למה? כדי שיהיה דבר שיעטוף אותו, יעטוף את המגילה. עכשיו, המגילה היא נקראת איגרת, ולכן זה הסיבה גם אחד מהטעמים, שלכן אנחנו פושטים את כולה. יש מצווה לפשוט את כולה. יש אמנם כאלה שאמרו שמספיק שרק החזן, אבל לפי הסוד, לפי סודם של דברים, וככה כותב גם הרב כנסת הגדולה, שראוי שכל אחד יעשה את זה. למה? כי כל האורות הגדולים מתפשטים, אבל צריך לדעת מאוד מאוד להיזהר שחלילה שהמגילה לא תיגרר על הקרקע, שחס ושלום לא יבוא לידי ביזיון. אז למה אנחנו עושים את כל הדבר הזה? כי זה כמו איגרת. המגילה הזה איגרת. אז כמו שאמרתי לך, יש רבים מהפוסקים שאומרים שאפילו לא קוראים אותה בטעמים, ואפילו סוף פסוק בשושן הבירה, אנחנו אומרים בשושן הבירה, היו כאלה אומרים, שנת הבירה בשושן הבירה בשנת שלושת המלכות, קראו את זה ביחד. כן? למה? כמו שאמרנו, כי זה נקרא איגרת, לא צריך לעשות סוף פסוק, להלכה אנחנו לא פוסקים ככה. להלכה אנחנו פוסקים שוודאי לך תחילה, ראוי לפני כן שאדם יכין את הטעמים, יש הרב עולה תמיד, אבי בשם הרב בית חדש, הרב הבח כתב שצריך להיזהר, שאפילו במקום שאין טעמים, אפילו יכול לכתוב את הטעמים במגילה. אתה רוצה לכתוב את הטעמים עם זה, עם באיפרון או משהו, גם כן. אחת תחילה, ודאי שזה לא טוב. הכי טוב שלא יהיו טעמים, שלא יהיה שום דבר במגילה. ראוי שהמגילה תהיה, יש כאלה שעושים לך מגילות יקרות, עם כל מיני ציורים וכל מיני פסטלים וכל מיני זה, ומוכרים אותו בהון כסף. לך תחילה, זה לא דבר טוב. אבל בכל אופן, אז זה העניין של האיגרת. אז איגרת קוראים אותה ככה, כן? לכן זה הסיבה שאיגרת לא מפסיקים. אתה לא מפסיק באיגרת. לכן כתוב בהלכה שלך תחילה יותר, אסור להפסיק יותר מכדי נשימה. עכשיו אלה עושים לך פצצות, עושים לך פצצות, הם מפסיקים יותר מכדי נשימה. אז אם יש לך מגילה כשרה, אתה בינתיים, אתה קורא את הדבר הזה, בינתיים אתה קורא עוד. עכשיו יתרה מכך, רבי יוסף חיים שמה בכתר מלכות כותב, אומר הפסוק הזה של מרדכי, איך כתוב שם, מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, תחיר חבוץ בארגמן, ועיר שושן צהלה ושמחה, אומר תקרא אותו 10 פעמים, תקרא אותו. אומר, איך תקרא 10 פעמים? אומר, הרי אתה החזן מיד כבר קורא, לכן תזדרז ואז אתה תקרא, בינתיים אתה תכפול אותו, כן? אז אם יש לך מגילה כשרה, אתה יכול לקרוא. בן ישחיה אומר זה? ככה בן ישחיה. בן ישחיה בספרו כתר מלכות, ככה הוא כותב, את הפסוק הזה תקרא אותו 10 פעמים. והפסוק, מה העניין? יש בזה סוד. הוא אומר, והפסוק ליהודים, הייתה, אורה ושמחה וששון וקר, גם בעיקר אל תשכח. איך, מה שמך? דוד. בשעה שאתה אומר, בעיקר לא תשכח, כתוב, רבותינו אמרו, תמשמש בתפילין. למה? בבוקר. למה? כי רבותינו אמרו, בעיקר אלו תפילין. למה? המן הרשע רצה להשמיע, אומרת הגמרא, ליהודים הייתה אורה, אורה זו תורה.
ושמחה זה יום טוב, וששון זו מילה, ועיקר זה תפילין. אומר רש"י, הוא רצה לאבד את כל המצוות האלה, שלא יעשו, את כל המצוות האלה לא רצה שיעשו אותם. לכן בשעה שאתה אומר ועיקר, אתה מנשק אותה. אומר הפסוק הזה, אומר הבן איש חי, תגיד אותו שלוש פעמים. גם, ליהודים הייתה רב שמחה ושם עיקר, שלוש פעמים. אותו דבר גם הפסוק, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, תגיד אותו, תחזור אותו שלוש פעמים. עכשיו, אחד שאין לו מגילה כשרה, איך יחזור? תגיד אותו בעל פה, זה אסור. בקרב זה לך תחילה, לא יצא ידי חובה. לכן, הכי טוב שלכל אחד ואחד יהיה מגילה כשרה, ואז, גם אם יש חלילה שהם מפריעים, והם ככה עושים כל מיני... יש מצווה גדולה כתוב, להביא את הקטנים, יש עניין גדול להביא את הקטנים לבית הכנסת, אבל, ולמה? כי גם הנס נעשה על ידם, כתוב שהוא... טף ונשים, וגם... הנס אבל נעשה על ידם, למה? 22 אלף תינוקות, הם ישבו ועסקו בהלכות כמיצה, ואז אמר להם, זה המן הרשע הזה, אתם הלכות כמיצה שלכם, זה מפילים לי את העשרת אלפים כיכר כסף שאני שקלתי. אז הנס נעשה על ידם, לכן יש עניין גדול, כל מצווה ומצווה, יש לך מצווה לחנך אותם. על אחת כמה וכמה את המצווה הזאת שגם הנס נעשה על ידם. אבל מה? אומר המשנה ברורה, ישנם רבים, כל הקטנים, מה מעניין אותם? בופ! פצצה, פאק! היום ברוך השם זה קצת נרגע, יש עדיין, הנה לפני כמה שבועות, שבועיים, שלושה, באולם שמחות, מסכנים, היו חס ושלום, היו כמה שנפגעו מהדבר הזה. אז הדבר ראשון צריך לדעת מאוד מאוד להיזהר שחלילה שלא יגיע לידי הדבר הזה. אבל גם אם עושים את זה, צריך לדעת שהילד יבוא, אמנם הוא בשבילו זה קשה, הוא בשבילו עיקר העניין שלו זה לעשות פצצות, אבל לפחות שגם כן נזכה לשמוע את קריאת המגילה, יש עניין גדול בדבר הזה. מה זה מגילה? אומר רבנו הארי, מה ראשי תיבות מגילה? מגילה ראשי תיבות, להעביר גילולים מן הארץ. שזה, ככה אומר רבנו הארי, להעביר גילולים מן הארץ, ראשי תיבות, מגילה. עכשיו, יש כמה, למה להעביר גילולים מן הארץ? הוא המן הרשע, כמה בנים היו לו? 208. היו לו גם 208, ככה רבותינו אמרו, ורוב בניו, ורוב גימטריה 208. אבל מה שכתוב... יצחק וגימטריה. גימטריה יצחק, נכון, בזכות יצחק. גם פנחס, יפה, וגם בן ציון, יפה, טוב אמרת. עשר עיקרים. יפה, שמונה פעמים, אבל היה ברוך הוא. אבל כתב הרב... אמרו רבותינו המקובלים, אומרים מה העניין הזה שהוא ועוד עשרת בניו, אומר זה כנגד האחד עשרה כללות ארורים שנמצא בפרשת כתבו, כל האחד עשרה ארורים, והאמן כנגד איזה ארור? ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, למה? כי עליו נאמר איש צר ואויב אמן הרע הזה, אז זה ארור האיש, הוא עשה את עצמו פסל, עשה את עצמו מסכה, אז זה כנגדם, זה 11 סמני הקטורת, למה? כדי להפיל את ה-11 קליפות שהם בתומעה, שהוא היה הרשע הגדול אמן, ואחריו כל הצאצאים שלו, כן? מה? הוא בעשר בנות, זה הקליפות. הוא בעשר, בדיוק, אז זה מה שאמרתי, זה כנגד ה-11 בנים. ולכן גם יש רבנו הארי כותב, דבר פלא פלאות, אומר רבנו הארי, בברכה שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, האל, ערב את ריבנו. והדן את דיננו, תשים לב שם כמה פעם כתוב הרב את ריבנו, דן את דיננו, כמה נו, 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 יש חמש פעמים נו, למה? 56, 56 כפול 5, כמה זה יוצא חם דוד? 56 כפול 5, כמה יוצא? 280, גימטריה פר, מה זה הפר? פר דינים, זה מנצפח, כמה זה מנצפח? גם כן גימטריה פר דינים, בוא אני אגלה לך עוד משהו. יש. אז בדיוק, לכן אנחנו אומרים, האל הרב את ריבנו, שהקדוש ברוך הוא בזה, שינקום בהם, על ידי בכוח הזה של המנצפח, על ידי שזה, הקדוש ברוך הוא ימתיק את הדינים, יריב את ריבנו, ידין את דיננו. לכן אנחנו אומרים, חמש פעמים, נו, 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 ככה אומר רבנו הארי בשאר הכוונות. לפי זה גם מפרשים, כתוב שמה, אצל אלישע. כתוב שם אצל אלישע, שהוא, יש האמת רבנו הארי במקום אחר שכותב, שכמה פעמים, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם תמיד בשתי דינים, זאת אומרת בשניים. זה מה שנאמר, ובכן תן פחדך. פחדך, כמה זה גימטריה? 56 כפול 2, גימטריה פחדך. זה ובכן תן פחדך.
פחדך בגימטריה, כמה זה 56 כפול 2? זה 112, נכון? זה גימטריה פחדך. פחדך זה... נכון? בדיוק 112. נו כפול 2, אמרתי לך. אמרתי, בשאר השנה כולה, ככה כתוב, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו בשני דינים, בשניים. זהו, וכן תן פחדך, פחדך זה שיניים. עכשיו, אומר... כמה, חמש פעמים נו זה כנגד פר? מה? חמש פעמים נו זה כנגד פר. כן, חמש פעמים, כן, זה חמש, זה פעמים, חמש פעמים נו. תכוון בדבר הזה, אתה מקובל, תכוון, אני עדיין לא מקובל. אז עכשיו אומר, כתוב אצל אלישע הנביא, כתוב שם שהוא מה עשה? יש אולי מחילה, אולי כוס מים, מחילה. אצל אלישע הנביא כתוב שהוא היה שם, ראה, אז היה שם אצלהם, כל המים היו מים מלוכים. כך היה בדורו. כל המים היו מלוכים. כדי להביא מים מתוקים, היו צריכים ללכת להביא במקום אחר. עכשיו, היו נערים שהיו מתפרנסים מהדבר הזה. היו הולכים להביא מים מתוקים, ומזה היו מתפרנסים. כן, בזה אנחנו מסיימים, בעזרת השם. אומר, בזה היו... היום ברב שור כפול. מה אם שפחתך שתי פעמים... שתי פעמים 56 אמרנו. מה זה מים הזה? שזה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם תמיד בשניים. תמיד בשני... בשני הנהגות של דין. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם תמיד בשני הנהגות של דין, בשניים. כמו זה מגיעים לחמש? זה בפורים. בפורים יש כוח גדול להילחם בהם בחמש פעמים. בכל אופן, יש בזה גם עניין גדול. על פי היסוד יש בזה עניינים גדולים. רק נסיים בזה. אומר אצל אלישע הנביא, מה כתוב שם? היה לו שם, כל המים שם היו מלוכים. המים המתוקים היו רחוקים. אז מה? היו תמיד נערים קבועים שהיו הולכים, מביאים את המים המתוקים, היו הולכים, מזה היו מתפרנסים. באו לאלישע, אמרו לו, מה? קשה לנו כל פעם, ללכת עד לשם, כל פעם, ללכת עד לשם, זה קשה. אמר להם אלישע, אל תדאגו. עשה נס, והמתיק את המים, זה רק שם זה, והמתיק את המים, המים נהיו מתוקים, ואז אלה הנערים התחילו לקרוא לו, זלזלו בו. אמרו לו, עלי קרח, עלי קרח, למה? הפסיד מהם את הפרנסה שלהם. מיד קילל אותם אלישע, באו והצאו שני דובים מהיער, ובאו ואכלו אותם. אז אמרו, רבותינו, יש שיטה אחת, לא דובים ולא יער, לא היה שם, לא דובים ולא יער, הקדוש ברוך הוא משם יצאו בדיוק. אבל... כתוב שלא היה שם לא דובים ולא יער, והקדוש ברוך הוא יצר שם שיהיה דובים וגם יער. אבל המקובלים אומרים, לפי מה שאמרנו, אומרים, יער, כמה זה גימטריה? פר. גימטריה 280. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא את הדובים, דובים זה גימטריה 56. לא, בלי וב. דובים? דובים, כן. דלת בית יוד מם, גימטריה 56. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לקח אחד מהחלקי דין שמהיער, שזה גימטריה דובים, הוציא אותו מתוך היער, שזה 280, ובזה עיקה אותם, אז זה לא דובים, זה נס בתוך נס, שהקדוש ברוך הוא יצר את כל הזה, והוציא מתוך כל המנצפח, הוציא את הדבר הזה ועיקה בהם, כן? יעשה במהרה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שאנחנו נראה במהרה במפלת עמלק, ואנחנו נזכה במהרה, כן, כל האויבים שלנו ייפלו תחתנו, כל מי שהוא חס ושלום בא נלחם עם התורה, הקדוש ברוך הוא גבוה מעל גבוה, יכה אותו על קודקודו, מכות כהנה וכהנה, ולכל ישראל יהיה אור במושבותם, בעזרת השם, ליהודים העתה, אורה ושמחה וששון ויקר, כן תהיה לנו, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. אמן. אבל לא הבנתי, למה הגביר הזה קרא את המגילה, כמו שהוא... הוא לא קרא, בגלל שהוא אהב את המן. מה? הוא אהב את המן, אהב אותו, הוא לא רצה... הגביר אהב את המן. לא, החבר של הגביר הזה, כן. כן, החבר של הגביר הזה, הוא אהב אותו. הגביר הזה יהודי. הגביר היה יהודי, והחבר שלו גם היה יהודי. מה? גם החבר שלו היה יהודי, אבל היה מרץ. והוא אהב, מה? בכל אופן הוא אהב המן. הוא אהב את המן, אז הוא לא... למה הוא... הוא לא יכל לקרוא במגילה, הוא לא יכול לקרוא את המגילה שתלו את המן. זה היה יושב. אבל זה...
זה הגביר שלו היה. אבל המן לא היה גביר, אלא הגביר שלו. למה זה... החבר של הגביר, ככה, הוא היה חבר של המן. הוא לא הסכים לזה שה... זה היה חבר של הגביר שלו. אבל הגביר... הגביר עצמו כן. הוא כן היה. אני מברך נפשות, ברשותך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, ברוך נפשות ונפשות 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 אני מוסר פה שלך. אני נמצא בעיקר, אני בשכונת רמות. יש רב קהילה שם? לא, אני בקהילה. אני נמצא שם, מוסר שיעורים שם בקהילה. תלמידי חכמים שם. באיזה שעות הרב מסרים שיעורים שם? אין לי משהו קבוע. פה זה דבר, פה זה קבוע. מה המספר אתה רוצה עכשיו?